שני שיעורים בפער זה מזה. שיעור הראשון עסקנו בהבנה בכלל מה זה מעגלי אחווה. דיברנו על כך שהמילה אח, בדומה קצת להיום, משמשת גם בתנ״ך במובנים רבים, אם כי בתנ״ך יש מובנים רבים יותר. כמו היום האח זה קודם כל אח ביולוגי, אחד יש אח אחד, שני אחים, שלושה אחים, עשרה אחים, זה אח הביולוגי. מעבר לזה, ראינו בתנ״ך שאחווה זה גם קרובי משפחה באופן רחב יותר. לאו דווקא האח, הבן של אבא ואימא. ראינו גם שאח יכול להיות קבוצת שייכות. לוויים, יש אחיו הלוויים, אז כל הלוויים, שבט הלוויים, יש אחוות לוויים. ראינו אחוות לוחמים בספר דברים, לא ימאס את לבב אחיו כלבבו. יש אח שהוא חבר. דוד אומר על יונתן, צר לי עליך אחי, יונתן. אנחנו פרשת השבוע, נקרא לי יעקב שמגיע לבאר, ורואה שם רואים שהוא לא מכיר, אומר, אחי, מאין אתם? אז לא רק אח כמו דוד יונתן, שמכירים היטב, ועברו הרבה הרבה ביחד, קוראים זה לזה אח, אלא גם לעתים פוגשים אנשים, גם אם הם זרים, אחי זו מילה שמרקחת את המפגש הראשוני, אני רוצה להתייחס אליכם כאחים, וכך יעקב מתייחס אל אותם אנשים, אח גם יכול להיות כל עם ישראל, אחים, זה נפוץ מאוד בפרשות הלכתיות בתנ״ך, בתורה, שכל ישראל נקראים אחים, השבת אבדה בספר דברים, צריך אשר תשיבם לאחיך, אחיך זה לא רק האח הביולוגי, זה לא מצווה משפחתית, אחיך זה כל עם ישראל, מצוות השבת אבדה. אחינו כל בית ישראל בתפילה, כן, אז אנחנו עוסקים בתנ״ך, טוב רגע, בתפילה, חז"ל, לקחו את הביטוי הזה והכנסו אותו לתפילות רבות. שמעתי פעם שיחה מדהימה של הרב ליכטנשטיין, שדיבר על בצום, כשמוצאים תיבה לרחובה של עיר, והזקן נואם בפניהם, אז הוא פותח באחי, אני כבר לא זוכר את הניסוח המדויק במשנה שם, אבל אחי זו המילה הראשונה שם. והרב ליכטנשטיין העמיק במילה הזו, ואמר, הדרך היחידה שאדם יכול לבוא לציבור, ולעורר אותם לתשובה, ויחד איתם להיכנס לתהליך שעם ישראל חוזר בתשובה ומבקש מתוך תשובה רחמים וגשמים, זה רק אם הוא באמת מסוגל לפתוח את דבריו במילה אחי. אם אחי, זו התחושה שלו כלפי האנשים שסביבו, אז הוא יכול להוביל אותם בתהליך של תשובה. אז זה שוב באחי בלשון חז"ל. בתנ"ך ראינו גם שיש מקום אחד שאח זה כינוי לא רק ליהודים אלא גם לגר תושב, בעניין איסור הלוואה בריבית בפרשת בהר, אם כי זה מאוד מעניין שם התורה שבעל פה, לא נכנסנו לזה, אולי בעתיד ניכנס לזה, אני רק העיר שהגמרא במציע כותבת שאכן הפשט של הפסוקים שם, שגר תושב נחשב אח, ואסור להלוות לו בריבית, אבל ההלכה אינה כן. כך מופיע בבבא מציע. הרמב"ן, בהשגותיו על הרמב"ם, מתייחס לזה בכל זאת כהלכה, גם לגבי גר תושב, משהו מורכב, מעניין שם, לא לכרגע, אבל גם גר תושב, אדם שאינו יהודי, שחי בתוכנו, אני חושב שהיום קל מאוד להבין את המשמעות של הדבר הזה, גם אם הלכתית, אני מדבר על אנשים כרגע שאולי הלכתית הם לא גר תושב, אבל פחות רעיונית, כן, וזה העובדים הזרים שבתוכנו. יש הרבה עובדים זרים, אז חלקם בחקלאות ותעשייה, אבל חלקם אצלנו בבית, זה גם הדרוזים כעדה שלמה שחיה בתוכנו, גם עובדים זרים שמגיעים מרחבי העולם להתפרנס פה ועוזרים לנו קיים מצוות כיבוד הורים, אז הם ממש, אדם שאינו יהודי חי בתוכנו, נאמן לנו, חלקם אפשר לומר בגדול עומדים בקריטריונים שיכולים לזכות אותם במעמד של גר תושב, אם כי שזה מורכב, לא נכנס להלכות, אבל שבע מצוות בני נוח מקיימים, אז גם הם במידה מסוימת אחים, יש לנו מחויבות מסוימת כלפיהם. המעגל הרחב ביותר שעליו עמדנו בשיעור הראשון, הוא המעגל של כל האנושות, שכל האנושות נקראים אחים בהקשר של איסור רצח. מיד האדם, מיד איש אחיו, אדרוש את נפש האדם. ובעצם המעגלים השונים של אחווה, מבטאים מעגלים שונים של אחריות. והאמירה בעצם היא, ברור שאדם באופן טבעי מרגיש אחריות לאח שלו. אח שלי, אני אעשה כל דבר לעזור לו. מישהו שהוא קצת יותר רחוק, אני אתאמץ גם כן, אבל
לא כמו שאני מתאמץ, עבור אחי. וככל שהוא רחוק יותר, התחושה הטבעית של אחריות כלפיו, של מסירות כלפיו, באופן מאוד טבעי ומוסרי גם פוחדת והולכת. אין ציפייה שאדם יעשה את אותו מאמץ עבור צרה בקצה העולם, כשם שהוא עושה עבור צרה בביתו פנימה. רק שההלכה באה ואומרת, תדעו לכם שכל בני אנוש, ברמה מסוימת הם אחים. אין מישהו שהוא מחוץ למעגל האחווה, אלא אם כן הוא הוציא עצמו משם. היינו נציב בשיעור הראשון, אדם שאינו נוהג אחווה, הוא לא נוהג אחווה, הוא לא נוהג אחווה, אני לא מחויב כלפיו. אבל באופן בסיסי, נקודת המוצא היא, שכל אדם יש לו יחס של אחווה כלפי כל אדם בעולם, לפחות בנוגע לערך חיי אדם. ואז זה הולך והמעגל הולך ומצטמצם, ורמת המחויבות גוברת וגוברת ככל שהמעגל יותר מצומצם, כשמגיעים למעגל הפנימי המשפחתי, שם רמת המחויבות ההלכתית, המוסרית, היא הגבוהה ביותר. אני רוצה לעסוק היום בסיפורם של אברהם ולוט. באמת היא טוב שיש לנו שיעור כפול, נספיק בשיעור הכפול להקיף במידה רבה, חלקים גדולים בסיפורם של אברהם ולוט. אבל עוד לפני שניגש אליהם, אני פותח רגע בתזכורת לשיעור שעבר. כי המשולש הזה כאן שבפנינו, הוא משולש מסיפורם של קין והבל, אבל הוא רלוונטי גם אלינו. קין, בסיפורו מול הבל, עושה שתי פעולות בעייתיות. האחת זה הקורבן הבעייתי, שעמדנו על מה הבעייתי בקורבן בזמנו, והשני זה כמובן הרצח, רצח של אחיו. האחד הוא בן אדם למקום, קורבן בזוי, כלשון חלק מהראשונים, והשני בן אדם לחברו, בינו לבין אחיו, רצח. טענה שטענתי באותו שיעור הייתה ששתי הבעיות נובעות ממקור אחד. מהתפיסה שהרכוש, המקנה, הקניין, זה בראש סדר העדיפויות. אח שלי, בסדר, אח, אבל פחות מהרכוש. קדוש ברוך הוא, בסדר, אבל פחות מהרכוש. אז הקורבן שהוא מקריב להשם הוא קורבן שלא דורש ממנו להפסיד את הרכוש שלו, כפי שראינו שם, הוא לא מביא מפרי אדמתו מנחה להשם, אלא מפרי האדמה. לעומתו אצל הבל כתוב, שהבל מביא מבחורות צונו, משלו הוא נותן. קין לא נותן משלו לקדוש ברוך הוא. הוא מבין שראוי לתת. אבל לא משלי, מפרי האדמה, מההפקר. היו עוד פגמים שם. אבל זה באופן יסודי הפגם, בהבנתו כלפי הקדוש ברוך הוא. אני אתן לקדוש ברוך הוא, בסדר. לא משלי. כך גם כלפי האח. אח שלי, הכל בסדר, עד שבאי ביותם בשדה, הם שניהם עובדים בשדה, והצון של הבל מסכן את התבועה של קין, זה מה שמתרחש כשבאי ביותם בשדה, הם שניהם שם, פועלים, פעילים, עובדים, והיה קום קין אל הבל אחיו היה פה. עד כאן, אחווה, זה עד שזה פוגע ברכוש שלי. הרכוש שלי בסכנה, ויארגן. זו הייתה דוגמה קיצונית מאוד מאוד של קין. נראה היום דוגמה מתונה יותר, וגם דוגמה הפוכה, אבל עוד חזון למועד, נתקדם לאט לאט לשם. סיפורם של אברהם ולוט, הייתי מחלק אותו לחמש מערכות. פתחתי בו בכותרת, בפסוק, ענתי מריבה ביני וביניך, ובין רואי ובין רואיך, כי אנשים אחים אנחנו. זו אמירה של אברהם ללוט, באמצע מערכה שתיים, ההיפרדות. אנחנו עוד נגיע לשם, לאנשים אחים אנחנו, וזה לא נכון, הם לא אחים. מה היחס ביניהם? דוד ואחיין. זה אחיין, זה לא אח. עוד נדבר על זה. אבל אומר אברהם, אנשים אחים אנחנו. אבל יש חמש מערכות. מערכה הראשונה זו הליכה משותפת, ומיד נעמוד על הליכה משותפת מתוך הפסוקים, על זה לא הבאתי מקורות, בדף המקורות זה רק בפסוקים. ההיפרדות, נעמיק מאוד בהיפרדות. גם נעמיק בהצלה מהשבי. לוט נמצא בסדום, אחרי שהוא נפרד מאברהם, ארבעת המלכים כובשים את סדום, לוקחים אותם בשבי, אברהם יוצא למרדף ומציל את כל אנשי סדום ובתוכם את לוט. לאחר מכן יש את סיפור הפיכת סדום, זו המערכה החמישית של אברהם ולוט, הרביעית, והמערכה החמישית, זה כבר לא אברהם ולוט, אלא עם ישראל, צאצאי אברהם, ועמון ומואב, צאצאי לוט. אלו חמש מערכות. האמת היא שניתן היה להקדיש חמישה שיעורים לדבר הזה.
אבל אנחנו נקדיש את השעתיים שיש לנו, עם הפסקה באמצע גם, לנשום, לשתות, לשירותים, נקדיש לעניין הזה את הזמן שלנו היום. אני רוצה להתחיל בהליכה המשותפת, בעיקר מתוך הפסוקים, אני גם מעלה את הפסוקים במצגת, הם רק לא יהיו מאוד קריאים במצגת, כיוון שהם באותיות קצת קטנות, אני אעלה אותם למצגת על מנת להבליט מילים מסוימות. אבל בואו נפתח בסוף פרק י' בראשית סוף פרק י' אנחנו פוגשים את משפחתו של תרח. ניגש לראות, נפגוש את משפחתו של תרח. בראשית פרק י' פסוק כ' ז', נמצא גם פה, פסוק כ' ו', אפילו נתחיל בכ' ו', ויחי תרח 70 שנה, ויולד את אברהם, את נחור ואת הרן. שלושה בנים לתרח. ואלה תולדות תרח, תרח הוליד את אברהם, את נחור ואת הרן, והרן הוליד את לו. אז אנחנו מתוודים גם לאחד הנכדים. כמו שלושת הבנים, ונכד אחד. וימות הרן על פני תרח אביו בארץ מולדתו ברור כסדית. הרן, אחד משלושת הבנים, נפטר בגיל צעיר יחסית, בעוד אביו בחיים, על פני תרח אביו, בעוד אביו בחיים הוא נפטר, בארץ מולדתו ברור כסדית, וכפי שנראה מיד בהמשך, הוא כבר הספיק להתחתן ולא להתבן. ויקח אברהם ונחור להם נשים, שמש את אברהם שרי ושמש את נחור מלכה, בת הרן אבי מלכה ואבי עסקה. ותהי שרי הקרה אין לה ולד. ויקח תרח את אברהם בנו, ואת לוט בן הרן בן בנו, ואת שרי כלתו אשת אברהם בנו. ויצאו איתם מרוכזים ללכת ארץ הכנען, ויבואו עד חרן וישבו שם. תרח יוצא למסע משפחתי, מאור כסדים לכיוון ארץ כנען. הוא רק לא מגיע עד ארץ כנען, הוא מגיע עד חרן ונעצר בחרן. מה מטרת המסע הזה התורה לא מספר. אבל יש כאן קודם כל הפתעה, נשים לב שהתוכנית שלו היא להגיע לארץ כנען. זו התוכנית של תרח. הוא יוצא עם בנו אברהם, נראה את כל הרשימה פה שוב, את אברהם בנו, את לוט בן הרן בן בנו, הנכד, שהוא יתום מאב, ואת שרי כלתו, והם רוצים ללכת לארץ כנען, רק מה, מגיעים עד חרן ויושבים שם. ונחור אבל לא הלך איתם. נחור לא הלך איתם, אבל אנחנו נגלה שנחור כן נמצא בחרן, כיוון שבפרשת השבוע הקרובה, שאנחנו נקרא השבת, יעקב מגיע לחרן ופוגש את נחור, ובתואל, נחור, את בתואל בנו, ואת נכדתו רבקה, וכולי, אז... נחור כן נמצא בחרן. אז אם נעשה סדר, אני אציג כרגע על פי גישת רמב"ן, יש כאן מחלוקת גדולה בין אבן עזרא לרמב"ן, אבל רמב"ן אומר, ארץ מולדתם הייתה חרן. חרן זה בצפון עיראק, דרום טורקיה. זו חרן, זו ארץ מולדתם, הם נדדו לאור כסדים, כנראה בלי נחור שנשאר בארץ המולדת. ועכשיו, מה שהפסוק שראינו הרגע, זו חזרת המשפחה לחרן, מתוך מגמה להמשיך לארץ כנען, לא כארץ נבחרת, לא מתוך צו השם, מסיבה כלכלית, מסיבה אחרת, אולי על פי המדרש שבאור כסדים הם הסתבכו עם נמרוד, אז הם נאלצו לברוח משם, רוצים להגיע לארץ כנען, בשורה התחתונה המשפחה נעצרה בחרן והשתקעה שם. נכון. עכשיו, וההוצאתיו מאור כסדים, זה נשמע כזה, היה צריך להוציא אותו, זה לא היה פשוט. רמב"ן מדגיש את ההוצאתיו הזה, ואומר שזה רמז למדרש, שבאור כסדים היה איזשהו משבר רציני, ואברהם היה בסכנה, והיה צריך להוציא אותו, כמו הוצאתיך מארץ מצרים. אז בפרק ט"ו, בברית בין הבתרים, באמת כתוב, שאברהם הוציא את אברהם מאור כסדים. אז התיאור של הסיפור כאן, אולי מבליע בתוכו את ההוצאתיך המורכסדים, את המשבר שם, את הצרה שאברהם נמצא בה, אבל פה התורה יותר בנינוחות מספרת, זהו, הגיעו לחרן. עכשיו, למה אני מתחיל מהמסע הזה? כי זה מסע ראשון שפה אנחנו כבר רואים את אברהם ואת לוט ואת שרה הולכים ביחד, יחד עם תרח. עכשיו נגיע לפסוקים הבאים. אחרי ההליכה הזו, בתחילת פרק י"ב, אלו הפסוקים המוכרים של ויאמר השם לאברהם לך לך. אז יש ציווי של לך לך, זה בתחילת פרק י"ב, רק בתודעה שלנו, אנחנו לרוב מפרידים בין השניים, כי זה פרשת נוח, זה פרשת לך לך. כשמגיע פרשת לך לך, כבר שכחנו מה היה בסוף נוח.
אבל פרק י' ב' ממשיך באופן רציף, את ההליכה, אז היום השם אל אברהם לך לך, מארצך, מולדתך, מבית אביך וכו', ואז וילך אברהם בפסוק ד' כאשר דיבר אליו השם, וילך איתו לוט. ואברהם בן 5 שנים ו-70 שנה בצאתו מחרן, אז אברהם ולוט הולכים, תרח לא, תרח נשאר בחרן. ויקח אברהם, פסוק ה', את שרה אשתו, ואת לוט בן אחיו, ואת כל רכושם אשר רכשו, ואת הנפש אשר עשו בחרן, וצורך את הצקנן ויבואו ארץ הכנען. הדרכה יש הליכה והם מגיעים לארץ, אבל ההליכה של אברהם לארץ, ופה לשם כך סימנתי את המילים הכחולות כאן, לא מתוך ציפייה שהאחרונים יוכלו לקרוא כל מילה שכתובה פה, לא מתוך ציפייה שבבית הצליחו לקרוא את המילים הקטנות שכאן, אבל לשים לב לפעלים הרבים של הליכה. יש כאן ללכת, לצאת, לבוא, ויעתק, ויישא, הלוך ונסוע, הקריב לבוא, וישלחו, המון המון פעלים של הליכה. אברהם נמצא במסע מתמיד, גם אל הארץ, אבל גם בתוך הארץ. משכם, לבין בית אל ובין האי, לבאר שבע, יורד למצרים, ביד נראית הירידה למצרים, חוזר לארץ, ממשיך לחברון, המון המון מסעות. זה אחד המאפיינים של אברהם, המסעות הרבים שלו. אז אברהם נוסע ונוסע, לוט נוסע יחד איתו, ואז מגיעים למצרים. מגיעים למצרים, זה סיפור של מצרים ממש בקצרה, כאן זה עדיין חלק, שימו אנחנו חלק עדיין מההליכה המשותפת, לא אותו הולך עם אברהם. ואחרי המשבר במצרים ששרה נלקחה לבית פרעה, אמרו אחותי היא, ושוחררו, ויעל אברהם ממצרים בתחילת פרק י' ג', אז הוא עולה ממצרים ושוב יש רשימה של מי עולה. ויעל אברהם ממצרים, הוא ואשתו וכל השלו, ולא תימו הנגבה, וילך למסעיו, הוא שוב במסעות. אז שוב זה אברהם ושרה ולוט, הם אלו שהולכים יחדיו. אז זו הליכה משותפת, לוט מתלווה לאברהם בכל המסעות כאן, בעצם זה הליכה לא בכך מתוך אינטרס כלכלי או משפחתי כלשהו, אלא מתוך צו השם, השם ציווה, אברהם עושה את המקיים את הלך לך, רק נשים לב שגם לוט מקיים את לך לך. אם לאברהם קשה המסע מארץ מולדתו ולהגיע לארץ כנען, גם ללוט זה קשה, ולוט שותף בהליכה הזו באופן מלא. עד שמגיעים למשבר. ובואו נראה עכשיו את הפסוקים של המשבר בפרק י"ג. בפרק י"ג, פסוק ה', וגם ללוט ההולך את אברהם היה צאן ובקר ואוהלים, ולא נשא אותם הארץ לשבת יחדיו, כי הארץ הוא שמרה ולא יכלו לשבת יחדיו. יש כאן בעיה, משהו פה לא מסתדר. ויריב, בין רואים מקנה אברהם, בין רואים מקנה לוט, והקטני והפריזי הזה יושב בארץ. על מה המריבה הזו? מישהו יכול להציע? אני, מקום לחנות. מקום לחנות, למראה. כן, מקום מראה, יכול להיות. על טריטוריות, ומה מוזר? אבל זה מוזר, בגלל שארץ ינקית. אז אני יכול להיות שלנו. ארץ ישראל לא כל כך. ואתה אומר, מדובר פה על שני רועי צאן. אז אתה אומר, יש פה כמה אלפים, כתוב גם מודגש פה, והכנעני והפריזי אז יושב בארץ, כמה כנעני ופריזי יש? כן. זה לא מתכנן, זה עדיין לא על הרועים, זה בכלל על משפחת אברהם, כן. אז יש כאן נקודה, אז עכשיו בוא נראה את ההיפרדות וננסה להבין באמת מה ההיגיון של הבעיה פה. מה באמת הבעיה? שני רועי צאן, נלך קצת ימין, נלך קצת שמאל, תסתדרו. כן. הכפילות, הכפילות, ולא נסע אותם הארץ לשבת יחדיו. נסו, זאת אומרת, לא יכלו לשבת באותו מקום, ביחד, להישאר ביחד. עד עכשיו הם הלכו ביחד, לאורך כל הדרך הזאת כמו שהיה ממש, מאז שהם יצאו לאות כפדין, הגיעו לחרן, אחר כך, אבל כל הזמן היו ביחד, גם שהגיעו למצרים וגם שעלו, הם היו ביחד. כן, זאת אומרת, כל הדרך הם ביחד, ואתה מרגיש מאוד את המילה ביחד, איך קוראים לך? אלי, זו, אין את השמות שלכם פה, לא כתוב כאן, כמו בזום, אז אני לא... כן. כן. מה? טעויות שונות.
יפה, איך קוראים לך? שמוליק, כן. אז אלי בא ומדגיש אותם ביחדיו, לא נשא אותם לשבת יחדיו, יש להם קושי להיות ביחד בארץ. והקושי הזה של הביחד, אתה בא, שמוליק, ואומר, רגע, יש את רש"י המפורסם. אני רוצה לראות את רש"י, ולראות... צריך גם לשים לב, כבוד הרב, צריך גם לשים לב לגבולות. כי, ולא נשא אותם הארץ לשבת יחדיו, כי לא יכלו לשבת יחדיו. זאת אומרת שיש כאן, התורה רוצה לרמז לנו משהו, זה לא רק בגלל שלא היה מספיק מקום, הם פשוט לא יכלו לשבת יחדיו. כלומר, השאלה אם יש כאן בעיה אובייקטיבית, שבאמת אין מקום, או זו בעיה סובייקטיבית, שהם לא מסוגלים להיות יחד. ואומר אבי בזום, זה גם וגם, התורה אומרת, לא נשא אותם אז שבת יחדיו, זה תיאור אובייקטיבי, אבל בהמשך אותו פסוק כתוב, ולא יכלו לשבת יחדיו, שזה נשמע יותר כתור סובייקטיבי. להם יש בעיה להיות יחד. גם ההצעה של אברהם בסופו של דבר, עם הימין והשמאלה, זה לא שאין מקום, יש מקום, אבל בוא נהיה במרחק אחד מהשני. יפה. אז טוב, הפתרון הוא, אין כאן פתרון של לך תמצא ארץ אחרת, לך לאפריקה, לך לאירופה. יש כאן מקום, רק לא יחדיו, בואו נתרחק קצת. אז זה לא שאובייקטיבית, אין בארץ ישראל מספיק שטחי מראה. אז הבעיה, יש כאן בעיה אובייקטיבית מידה מסוימת, אבל גם בעיה סובייקטיבית. ורש"י כאן מתחיל להוביל קו, רש"י נמצא על הדף אצלכם, גם במצגת זה קצת קטן, אבל רש"י על הדף כותב. ויריב, לפי שהיו רואים שאלות רשעים, ומראים בהמתם בשדות אחרים. ורואי אברהם מוכיחים אותם על הגזל. והם אומרים, פה רואי לא, אומרים, מתנערת לאברהם, ולא אין יורש, ולא תיורשו, ואין זה גזל. והכתוב אומר, והכנעני והפריזי הזה יושב בארץ, ולא זכה בה אברהם עדיין. יש כאן, זה מה ששמוליק הוביל אותנו לה, ובעצם בעקבות היחדיו הזה של אלי, יש בעיה ערכית שהם לא מסוגלים להיות יחדיו. הם מוכנים לראות מן הגזל עם איזה פלפול הלכתי, למה זה לא גזל? כי בעצם זה מגיע לאברהם ולאותו היורש שלו, אז בשורה התחתונה זה מגיע ללא, אנחנו לוקחים את זה גם אם עדיין אברהם לא ירש, בסופו של דבר זה של אברהם, כבר עכשיו החלטנו שזה שלו, והחלטנו שאנחנו יורשים, אז זה שלנו. פלפול הלכתי. ורואי אברהם אומרים, אבל רק רגע, הכנעני והפריזי הזה שבא, זה עדיין לא שלנו, אתם יכולים לגזול? וזו הבעיה. ואני שואל, יש לזה רמז בכתובים? שיש כאן רשעים? רואי לא את רשעים? מה רשעים? איזה רשעים יש פה? איפה כתוב בתורה רשעים? כתוב ביריב. התורה לא משימה צד אחד יותר מצד שני. התורה אומרת, היריב, לא יכלו לשבת יחדיו. לא כתוב שרואי רות, לא רבו עם רואי אברהם. לא כתוב גזל, לא כתוב פלפול הלכתי. זה לא כתוב. עכשיו רש"י הביא את זה מהמדרש, אבל למה המדרש מציג את זה בצורה הזו? עכשיו אם נתקדם נראה שהקו הזה הוא קו עקבי כאן. מה? נכון. וזה אסור. להיות אבל ראשות תורה זה איסור. עכשיו רש"י קודם כל אומר שכאן פגם מוסרי בתפיסה המוסרית הכלכלית. אבל רש"י ממשיך ואומר מעבר לזה. רש"י בא ואומר, אחרי שהם נפרדים, ולוט בוחר ללכת לסדום, אומר רש"י, יש עוד בעיה מוסרית כאן, בואו נראה את רש"י הבא. רש"י על פסוק י' אומר, כי כולם משקה, אז מה זה כי כולם משקה? אז רש"י הצלחה למים, זה לפני שחטא השם את סדום ואת עמורה, היה אותו מישור כגן השם לאילנות, כארץ מצרים לזרעים עד צוהר. זה תיאור הפשט כאן, רש"י מסביר מה טוב כאן בסדום, גם נבין באמת מבחינה חקלאית, בקעת הירדן, יש לה מקומות עם מעיינות, המעיינות האלה שופעים כל ימות השנה, בעיקר שבשנה שנתיים לפני היה גשם, אז גם אם יש שנה שכונה, עדיין מהתהום שופעים שם במעיינות, יש למשל בתוך היריחו, ותיקים שבינינו מניח שהסתובבו פעם ביריחו, אז בתוך היריחו יש מעיין ענק עם שפע עצום של מים, יש ליד היריחו את האוג'ה ועוד מעיינות, ולפני מהפכת סדום ועמורה נראה שהיו עוד יותר ויותר מעיינות באזור, כולם משקה.
מקום מצוין. לוט בוחר את המקום הזה על רקע כלכלי. הוא אומר, כולם משקה, זה מקום טוב. אני רוצה ללכת לשם, בסדר גמור, הכל טוב. אומר רשי, לא, לא, לא הכל טוב. ומדרש אגדה, אומר רשי, דורשו לגנאי, על שהיו שטופי זימה, בחר לוט בשכנותם, במסכת תוריות. מעניין, צריך אותו גמרא במסכת תוריות, רשי עושה איזה שינוי מעניין מהגמרא שם, אבל רשי אומר, היו שטופי זימה. מאיפה שטופי זימה זה מגיע מהפסוק? כולה משקה. את המילה משקה רשי לוקח לשטופים בזימה. שטופים, משקה, אותו רעיון. אז מדרש אגדה אומר רשי דורשו, לא תאמר, אלה שטופים בזימה, זה מקום שאני רוצה ללכת אליו. ואני שוב שואל, רק רגע, איפה זה בפסוקים? ואנחנו יודעים שהם אכן שטופי זימה, כך יעלה עם המלאכים שמגיעים לשם, מוציאים אליהם ונדע אותם, אבל מניין שלוט בחר בסדום בגלל שהם שטופים בזימה. נדרשו, אז זה איך לתלות את הדרש על הכתוב, אבל מאיפה זה מגיע? כל הרעיון שיש כאן בעיה. מה? נכון, תמיד צריך לשאול את זה על מדרשים. אני חושב שזו שאלה כללית שתמיד צריך לשאול, נכון? נכון? כן? כתוב, בהמשך כתוב שאברהם אמר לו, אם אתה תלך לשמאל, אני אלך לימין, וההפך. אבל הוא לא בחר בדיוק לשמאל, אלא הוא פנה טיפה יותר. זאת אומרת, הוא לא הלך בדרך שאברהם רצה להוליך אותו, הוא הלך קצת סטה לסדום. אז מרים, זו נקודה מאוד מאוד חשובה שאת אומרת עכשיו, אני אגיע לזה בעוד כמה דקות. הנקודה שבהחלט יכולה לתת פתרון מסוים לדברים. אבל בינתיים ראינו שרשי בא ואומר, יש כאן פגם מוסרי בתפיסה הכלכלית. שאנחנו נגזול עם הצדקות הלכתיות. יש תפיסה, יש גם מוסרים מבחינה מינית. רשי לא עוצר בזה, רשי אומר, יש עוד בעיות עם ההחלטות של לוט כאן. אז בואו נראה את רשי על מקדם, פסוק י' א', פסוק י' א' אומר, וישא לוט מקדם. אומר רשי, מקדם נסע מאצל אברהם והלך לו למערבו של אברהם, נמצא נוסע ממזרח למערב. רשי כאן מדייק מאוד לשונית, אבל טועה לחלוטין גיאוגרפית. כתוב הישא לוט מקדם. לשונית מה זה מקדם? ממזרח. קדם זה מזרח. ימה וקדמה צפון ובנגבה, קדם זה מזרח. אז ממזרח, אומר רשי, זה ממזרח למערב. רשי לא זכה להיות בארץ ישראל, ישב בצרפת. לא היה לו גוגל אוס, לא יכל לבדוק את המפות או שום דבר. מה מקדם? מבין עברית. אמר, ממזרח למערב. הוא ידע הרבה על הגיאוגרפיה של ארץ ישראל, אבל הוא ידע מתוך הכתוב, ולא מתוך המציאות. אז כשהוא ראה את המקדם, הוא אמר, ממזרח, ממזרח למערב. מה? כן, אז עוד מעט נדבר על מה שמאל וימין בתנ"ך, אבל ברור לחלוטין שרשי פה טוען, שום דרך להסביר שהוא צודק גיאוגרפית. עכשיו, זו שאלה טובה. בפרשת מסעי רשי מצייר מפה. יש כתבי יד עם הציור של המפה, שרשי מתאר שם. אז זו שאלה איך רשי לא הקשה בין פה לשם. אבל יכול להיות שהמדרש, שנראה בעוד רגע, הוא כנראה מדרש ארץ ישראל, שכותבי המדרש עמדו מול קושיה, כי זה לא נכון שזה ממזרח למערב, זה להפך, הרי הם נמצאים בערי בית אל, אז הולכים למזרח, לא ממזרח. אז המדרש דרש פה משהו כדי ליטול את העוקץ מן הבעיה הזו. אומר המדרש שרשי מביא. זה באמת, שום פירוש לא יוכל להסביר שכשעומדים בבית אל והולכים לסדום, הולכים מזרחה, מערבה. מה אפשר לעשות? זה לא ככה. כן,
תראה לי על מפה. צריך להסתכל על המפה. עכשיו, אני לא חושב שיש שום פגם בזה, שרשי טעה בעניין הגיאוגרפי. עכשיו, יש כאן שאלה, הרי רשי כן הכיר את הארץ, גם בפרשת מסעי, גם רשי על השס במקומות מסוימים, רואים שהוא מכיר את גבולות הארץ, מתוך התיאור שיש בתנ״ך ובגמרא. אבל הוא לא הכיר את הגיאוגרפיה עצמה, הוא לא היה פה. רמב״ן, שעלה ארצה בערוב ימיו, מתקן בכמה מקומות בפירושו לתורה, פירושים קדומים שהוא כתב, התברר לו שהוא טעה בהם. רמב״ן למשל מבלבן בין אלון מורה לאלוני ממרה. אלון מורה, איפה זה? שכם. אלוני ממרה, חברון. רמב״ן טעה בשלושה מקומות בפירוש התורה, יש רמב״ן שכותב שזה אותו מקום. שלושתם הוא בעצמו תיקן אחרי שהוא עלה ארצה. אז כשהוא ישב בספרד, הוא לא ידע, הוא טעה. מותר לטעות. גם קבר רחל. קבר רחל זה המקום שהוא מתקן, הוא ממש כותב, עכשיו שזכיתי ובאתי לארץ הקודש, אני רואה שמה הפירוש הנכון, מה זה קברת ארץ לבוא אפרתה. נכון, רשי לא זכה לעלות, לא זכה לתקן, מה נעשה? עכשיו, כן. לא יודע, היו מפות קדומות? של מי? אין שום מפות שעברו במסורת. אין מפות שעברו במסורת. זה לא... אפשר, מתוך התנ"ך, זה לא להבין את הגיאוגרפיה. זה מה שעשו גדולי ישראל שהיו בגולה. אז אני אומר, פה המדרש מנסה לפתור את הבעיה. מה אומר המדרש? ומדרשו, מדרש אגדה, הסיע עצמו מקדמונו של עולם. מקדם זה לא תיאור גיאוגרפי, אלא תיאור רוחני. מקדמונו של עולם. זה מקדם. מי זה קדמונו של עולם? קדוש ברוך הוא. אז לספר מקדמונו של עולם, אמר אי אפשי, כלומר איני רוצה, לא באברהם ולא באלוקיו. אז המדרש הזה בא ואומר, שלוט בא ואומר, לא רוצה את אברהם, לא רוצה את אלוקיו, אני מתרחק מהם. זה היסה מקדם, מקדמונו של עולם. עכשיו אני שוב שואל על המדרש הזה, מאיפה אנחנו רואים שלוט לא רוצה את אברהם, לא רוצה את הקדוש ברוך הוא. יש מריבה, אברהם מציע לו, תלך לפה, אני אלך לשם, אז זאת הולך לפה, אברהם הולך לשם, הכל בסדר, איפה הבעיה פה? ונראה עוד דיבור ברשי, שגם הוא מעלה כאן אמירות חדות ונוקבות כנגד לוט. ואנשי סדום רעים וחטאים, ואף על פי כן לא נמנע לוט מלשכון עמהם, ורבותינו למדו מכאן שם רשעים ירכב. אז רשעים? לוט, רשע? מקודם ראינו בפסוק ז' שרואי לוט נקראו רשעים. ועכשיו כאן וגם בפסוק הבא רשי קורא ללוט רשע. אחרי היפרד לוט מאמו, כתוב שהשם דיבר עם אברהם אחרי היפרד לוט מאמו, אומר רשי למה דווקא אחרי שנפרד? כל זמן שרשע אמו היה הדיבור פורש ממנו. כשלוט הרשע נמצא עם אברהם, הדיבור פורש מאברהם. אין נבואה. עכשיו, שהוא עזב אותו, זה חוזר. כן, אז עכשיו לוט יוצא כאן רשע שמחפש מקום שכולו משקה, כלומר שטופי זימה, מנסה להרוויח כסף בגזל, לא רוצה את אברהם, לא רוצה את הקדוש ברוך. בואו נקרא רגע את הפסוקים, נראה אם זה שם. הוא רואה את סדום ובכל זאת הולך אליה. יפה. אני אחדד את דבריך בהשוואה נוספת שנעשה מיד. רק בואו נחזור רגע לפסוקים. ראינו ענת עם ריבה ביני וביניך, ובין רואי ובין רואיך כי אנשים אחים אנחנו. ואז בפסוק ת' אומר אברהם, הלוך עולה ארץ לפניך יפרד נע מעלה עם השמאל ועם מינה ועם הימין והשמאלה.
וישא לוט את עיניו וירא את כל כיכר הירדן ככולם משקה, לפני שחטא השם את סדום ואת עמורה, כגן השם, כארץ מצרים, בואכה צוהר. ויבחר לו לוט את כל כיכר הירדן, וישא לוט מקדם, ויפרדו איש מעל אחיו. אברהם ישב בארץ כנען, ולוט ישב בערי הכיכר והיה לצדום. סדום. ואנשי סדום רעים וחטאים להשם. בואו שננסה לפצח את זה, ואני חושב שהמדרשים האלו מבוססים היטב על רמזים חדים וברורים. קצת סתירה, רמז חד וברור. אם זה רמז, אז לא חד וברור. אבל יש רמזים שנכנסים קצת לפשוטו של מקרא, מובן מאיפה המדרש הגיע, אם כי המדרש לקח את הפשט וקצין אותו מעט. כרגע נראה שהמדרש והפשט אלו שני עולמות נפרדים. הפשט פשוט מתאר, היה קושי, הקלונותו כקושי אובייקטיבי, אולי יש גם קושי סובייקטיבי, אברהם מציע להיפרד, לוט מקבל את הצעתו של אברהם, והם נפרדים. ככה נראה מהפשט. השאלה היחידה זה שלוט הולך לא לסדום דרך אגב, לאיפה הוא הולך? לכיכר ירדן ויהל עד סדום. הוא לא הולך לעיר סדום. לתוך העיר סדום הוא ייכנס בעוד כמה פרקים, עדיין לא. כרגע זה עד סדום. אז אפשר לבוא בטענה אלות, למה אתה בוחר לגור קרוב לאנשי סדום הרעים וחטאים? אם כי אולי לוט לא יודע שם רעים וחטאים, לא כתוב שהוא יודע את זה. כתוב שהוא בחר לגור שם ככולם משקה, יש שם כלכלה טובה. לגיטימי שאדם יאמר, אני הולך למקום עם כלכלה טובה. יש שם מים, אני רוצה לגדל שם את מה שיש לי. לגיטימי לחלוטין. והוא לא נכנס לתוך סדום, אני מדגיש את זה. ויעל עד סדום. כרגע נראה שהפשט והדרש אלו עולמות נפרדים. אני רוצה לקרב ביניהם, לא כאינטרס לקרב ביניהם, לא תמיד זה נכון לקרב בין הפשט לדרש, אני רק חושב שפה זה, זו המציאות. שפה באמת הדרש והפשט הרבה יותר קרובים זה לזה ממה שנראה במבט ראשון. אז בואו נראה כאן רגע בפשט, אני רוצה לסמן כמה רמזים. רמז ראשון שנעמוד עליו, ויעל אברהם ממצרים הוא ואשתו וכל אשר לו ולוט עמו הנגבה. כבר כאן יש רמז ראשון לבעיה. רמז שני שנעמוד עליו, זה מה שאני מסמן כאן בצבע תכלת, קשה לראות מרחוק, אבל עם השמאל וימינה ועם הימין והשמאלה, כמה העירו פה, מה זה שמאל וימין בתנ"ך, אני דילגתי על זה, כאילו זה שמאל ימין לפה לשם, יש לזה תרגום מילולי מאוד מדויק, מה זה שמאל וימין בתנ"ך. צריך לעמוד על זה. דבר שלישי שצריך לעמוד עליו, הוא היבט הזה ששהוא קשה אולי לראות את זה, כשאברהם חוזר לארץ כנען, מאוד מודגש לאיפה הוא חוזר. אני נראה את זה עוד מעט בצורה מדויקת. אני רוצה להתחיל רגע עם המסעות. על הדף מופיעים בפניכם שני פסוקי מסע. פה העליתי אפילו שלושה פסוקי מסע. פסוק מסע ראשון שהעליתי כאן שלא על הדף, זה המסע של תרח. כשתרח יוצא לדרך מאור גזלים לחרן, כתוב, ויקח תרח את אברהם בנו, את לוט בן הרן בנו וצרי קלטו. הסדר הגיוני, לוקח את הבן, לוקח את הנכד, לוקח את קלטו. או שקלטו בסוף, בכל זאת, בעולם העתיק, האישה במקומה, בסוף. בסדר? אז מקודם מבטו של תרח, מאוד ברור. כשאברהם יוצא לדרך, מחרן לארץ כנען, ויקח אברהם את שרה אשתו, היא ראשונה מבחינת אברהם, ואת לוט בן אחיו, הוא שני, ואת כל רכושם אשר רכשו. כשאברהם חוזר ממצרים לארץ כנען, מה כתוב? או, הרכוש לפני לוט, והיה לאברהם מצרים הוא ואשתו וכל אשר לו, ולוט אמו. משהו פה זז. נחמה ליבוביץ' מאירה את ההערה הזאת, גם כסות עוד לפניה ככה מתייחס לשאלה הזו, אבל כבר אנחנו רואים שאנחנו לא יודעים אולי למה, אבל לא זז, וכל אשר לא, לא המילה רכוש, כל אשר לא, אז מה זה? אין לו ילדים? אין, עוד אין ילדים, אבל אולי זה ניסוח עדין, זה לא הרכוש, אבל זה כן באים ואומרים לנו, תדעו לכם, משהו מתחיל להשתנות כאן. זה כבר לא אברהם, שרה ולוט. זה אברהם, שרה וכל אשר לו, ולוט אמו. הוא בנוסף. זה פעם הראשונה שמופיע אם, זה לא
נכון. המלבים עומד על ההבדל בין עת לאים, אם זה רחוק יותר, עת זה קרוב יותר, בהחלט. אז אני אומר, קודם כל נשים לב לכך שהבעיה הזו מתחילה כבר בפרק נדים לפסוק א', כשהם באים ממצרים. עוד לפני שהם מגיעים לבין בית אל ובין האי, ויש בעיה בין הרועים, ואין מקום וצריך להיפרד. כבר בעלייה ממצרים מתחיל סדק בין אברהם לבין לוט. ננסה להבין עוד את מה הסדק הזה. כן. תגיד, עכשיו, במידה הזה, הרכוש כאילו היה משותף לשניהם. בשני, כאילו, הרכוש הוא נפרד. יפה. אז פה אתה ממשיך ואומר, זה חשוב לשים לב, ואברהם כבד מאוד במקנה בכסף ובזהב, ואחרי ארבעה פסוקים כתוב, וגם ללוט ההולכת אברהם מיצון ובקר ואוהלים. גם ללוט יש רכוש. כלומר, הם כבר עצמאים. זו לא חמולה שמתנהלת יחד, אברהם הוא ראש החמולה ולוט הוא האחיין המאומץ, כי נראה שבעצם אברהם הוא האב הערירי ללא בנים, לוט אחיינו הוא יתום מאב, אברהם אימץ את לוט כבן. אבל אם אומרים לאברהם יש רכוש, וגם ללוט ההולכת אברהם היה רכוש, כאן כמו שכתוב, צאן ובקר ואוהלים, זאת אומרת, שזה כבר שני אנשים עצמאיים שהולכים יחד, הם כבר לא שותפים, זו לא חמולה. אז כבר בעלייה ממצרים יש סדק ביניהם. נתקדם לשלב הבא, ופה אנחנו מגיעים למפה. ופה המפה היא קריטית. הם נמצאים בין בית אל ובין העל, כאן. ובואו נראה רגע מה מתואר כשאברהם חוזר לארץ. כשהוא חוזר לארץ כתוב, וילך מסב מנגב ועד בית אל. טוב, כתוב עד בית אל, בפרק הקודם כבר היה כתוב שהוא היה בבית אל, בפרק הקודם גם היה מאוד מדויק, היה כתוב שהוא בין בית אל ובין האי, שם היה כתוב שאברהם חונה מקדם לבית אל, טוב, אז הוא ממזרח לבית אל, בין בית אל ובין האי, זה נאמר בפרק י' ב'. עכשיו כתוב שהוא חוזר עד בית אל, ואז כתוב עד המקום השעה שם הוא לא בתחילה, טוב, אני יודע איפה היו על בתחילה, זה כתוב פרק י' ב', בין בית אל ובין האי, אבל תורה כותבת שוב בין בית אל ובין האי, למרות ש זה רק להסתכל פרק אחד אחורה ולראות שהמקום שהיה עולה בתחילה זה בין בית אל ובין האי, אבל התורה חוזרת על זה. וגם בפסוק ד' התורה חוזרת על זה שוב, אל מקום המזבח אשר עשה שם בראשונה. אנחנו יודעים שהיה מזבח בין בית אל ובין האי, זה כתוב בפרק י' ב'. התורה כאן מאוד מאוד מעריכה ומפרטת בהתייחסות הזו לאיפה בדיוק אברהם חוזר. זה בין בית אל ובין האי, זה המקום שהיה או לא בתחילה, זה המקום שהוא בנה מזבח בתחילה. לא צריך את כל התיאור המפורט הזה. אבל כנראה שהוא נחוץ, למשהו. ונבין מיד למה הוא נחוץ. ואברהם כשהוא בא ואומר, עכשיו שמאל וימינה, ועם הימין והשמאלה, בואו נראה גיאוגרפיה מקראית. אנחנו היום מצפינים מפה. למה מצפינים? זה הכי נוח, לוקחים מצפן, מצפינים. אבל בימי התנך שאין מצפן, מה הדבר הכי נוח לדע לקבל כיוון? השמש. השמש זורחת במזרח, שוקעת במערב, כל אדם במקום שבו הוא גר יודע בדיוק איפה המזרח, כי שם השמש זורחת כל בוקר. אז בתנך כל המפות פונות קדמה, לכן זה גם נקרא קדמה, זה קדימה. קדימה שלנו במפה זה כמו כאן בדף, בדף ששמתי לכם, לאיפה המפה פונה? פונה צפונה. בעיניים התנכיות היא אמורה להיות מוחזקת ככה, קדמה, ככה, מזרחה. אז אם מזרח זה קדמה, איפה זה ימין ואיפה זה שמאל? זה צפון ודרום. בעצם, בדיוק, כשאנחנו באים ואומרים, השמאל והימין, הימין והשמאלה, איך הסברתי את זה מקודם? אתה הלך לפה, אני אלך לשם. זה לא נכון מה שאמרת. אברהם אומר לו, תלך צפונה ואני דרומה, או אתה דרומה ואני צפונה. אברהם בעצם אומר ללוט, בוא נשאר פה על ההר. אתה תלך ליהודה ואני לשומרון, או אתה לשומרון ואני ליהודה, הם נמצאים בהרי בית אל, צפונה זה שומרון, דרומה זה יהודה, בוא, נשאר פה באותו אזור, רק קצת מרחק. מה אומר לוט? לא, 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 לא. אני רוצה משהו אחר. ללוט בוחר והולך מזרחה.
אם תיארת את זה מקודם, אברהם אמר לו שמאל וימין, ושמאל, ימין ושמאל, ולא מקשיב לאברהם ובוחר לאיפה ללכת, זה לא נכון. זה פשוט לא נכון. לא הקשיב לאברהם. לא בחר אופציה אחרת, לא אחת משתי האופציות שהציע לו אברהם. וזו אמירה עקרונית של לוט. אברהם, אתה רוצה שאני אשאר איתך על ההר? לא רוצה להישאר על ההר. אני מחפש מקום שכולם משקה, בניגוד להר. ההר הוא מקום קשה. תלויים בגשמים. אני רוצה מקום שלא תלוי בגשמים, אומר לוט. ולוט בעצם בא ואומר, לא מזמן היה פה רעב בארץ, לא שרדנו בהר. נאלצנו לרדת למשקיים, למצרים. למה למצרים? שם יש נילוס, זורם כל השנה כולה, יש שם משקה בלי סוף. זה מקום מצוין, מצרים. טוב, הייתה שם בעיה מוסרית. אנשים שסווים מהאושר שלהם, לעתים זה מסית אותם בצד המוסרית. זה מה שקרה במצרים, לקחו את שרה. אבל אומר לוט, אני ראיתי במצרים אושר גדול, מים, נפלא. אני רוצה ללכת לעיר התאומה של מצרים, סתום. שם כולם משקה. אז אברהם, אנחנו לא מסתדרים פה על ההר? אז בואו נתרחק על ההר? לא, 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 לא מתרחקים יותר על ההר. אני לא רוצה הר יותר. אני רוצה מים. הוא הולך למקום שכולו משקה. ובזה זו בחירה עקרונית של לוט. אז לוט בוחר לרדת לסדום. וזו אמירה גם שהתורה בדיקה מקודם לאיפה אברהם חוזר. אברהם יצא ממצרים, אחרי הטראומה של מצרים. לאיפה הוא חוזר? בדיוק למקום שבו הוא היה לפניכם. אברהם חוזר בין בית אל ובין האי, וזה לא סתם תיאור גיאוגרפי. יש שם מזבח, שם קוראים בשם השם. אברהם חוזר להר, למאמץ, לניסיון, למסירות, לקרוא בשם השם. ולוט לא רוצה לחזור לשם. וכל הפירוט שיש בהתחלה, לאיפה בדיוק אברהם חזר, בא לומר, לא רק גיאוגרפית לאיפה הוא חזר, גיאוגרפית היה מאוד פשוט לומר, חזר למקום שבו היה בתחילה, נקודה, אבל אני יודע איפה זה. אבל התורה רוצה להדגיש, תראו לאיפה אברהם חוזר, ולאיפה לוט בוחר לא לחזור אלא ללכת למקום אחר. וזה הניגול, קבעת כל כיכר הירדן ככולה משקה, והיא כארץ מצרים, אומר לוט. זה מזכיר לי את מצרים, יש שם שפע כלכלי. אני בוחר במקום הזה. אם לא לומר, רגע, אבל לא תקשיב, אנשי סדום רעים וחטאים להשם מאוד. אז לוט לא אומר, אני חושב, בגלל שהם חטאים ושופי זימה, אני רוצה ללכת לשם. אני לא הולך לשם בגלל זה. אני הולך לשם בגלל הכסף, למרות שהם שטופי זימה, לא בגלל שם. אחרי שבפשט לא עולה שלוט רוצה את השטופי זימה, אבל הוא אומר, למרות שאני מבין שזה המצב, כי במצרים היו שטופי זימה, כי כשיש כלכלה פורחת ויש עושר, ויש ביטחון עצמי, ואדם לא כל כך מרגיש שהוא זקוק לאלוקים, הוא עלול לאבד את האיזון המוסרי שלו. אז בזה המדרש שם מקצין את הכתוב. אבל זה לא כיוון אחר לגמרי מהכתוב. הכתוב כן בא ואומר לנו, לוט בוחר במקום שהם אנשים רעים וחטאים להשם מאוד. לא שהוא בחר בגלל שהם רעים וחטאים, אבל הוא בחר למרות שאני אסתדר, אני אהיה בסדר שם, לא נורא. זו אמירה של לוט לעצמו. ואז אנחנו מגיעים למשבר הזה, וכאן מגיעים גם למקדם. לפתרון של השאלה מה זה המקדם. ויעתק משם ההר מקדם לבית אל. כאן אמרנו שכתוב, וישא לוט מקדם. אמרנו, מה זה מקדם? אז רש"י הסביר לשונית, נכון, רק הוא לא הכיר את הגיאוגרפיה. אבל לא נוסע מקדם, ממזרח, לא, הוא לא נוסע ממזרח, זה לא נכון. אבל מה זה מקדם? פה יש מאמר נפלא של פרופסור יהודה אליצור, אחד מגדולי חוקרי הגיאוגרפיה המקראית, מאלה שהניחו את היסודות לנושא הזה, הוא אומר, וישא לוט מקדם, מחזיר אותנו, ויעתק משם ההרה מקדם לבית אל. המקום שבו אברהם חונה בין בית אל ובין העי נקרא מקדם. לוט נוסע משם,
ממקום שנקרא קדם, זה לא תיאור כיווני אוויר, ממזרח, אלא מהמקום שנקרא קדם, שזה המקום שלשם אברהם חזר. אברהם כל כך מודגש שהוא חזר אל המקום אשר עשה מזבח בראשונה בין בית אל ובין האי, אל המקום הזה אברהם כל כך הקפיד לחזור, ולא מקפיד לעזוב את המקום הזה. ואז, בהבנה שזה שם מקום ולא תיאור כיוונים, פתרנו את הבעיה הגיאוגרפית, את השאלה הגיאוגרפית, וחידדנו פה את הבעיה שיש עם לוט. זה מחדד את הקושי שיש איתו. וזה מוביל אותנו בעצם לחזור למה שראינו מקודם, על כל התיאורים ברש"י, שהוא רשע, ובעיה מוסרית כלכלית, מוסרית מינית, חיסרון באמונה, מתח עם אברהם. אני חושב שגם מה שעולה גם במדרש וגם בפשט, זה שהפעולות של לוט מבטאות התמקדות ברכוש. הוא רוצה כלכלה ויציבות. אין לו כוח למסעות האלה יותר. ראינו מקודם את כל הפעלים של המסעות, כל כך הרבה מסעות, לא אומר די, אין לי כוח לזה. לא רוצה יותר מסעות. אברהם יש לו אמונה בקדוש ברוך הוא, למרות הקושי, הוא מאמין, ועם האמונה שלו, הוא יעשה כל דבר. לא אומר די, לא רוצה, אין לי כוח לזה. מה? אז קודם כל, אני חושב שהפשע... אני לא מבין את מה שאמרת קודם, שמכאן ועד שהוא רשע וכו'. אז כן, אז אני אומר ככה, אני חושב שבפשט הוא לא מופיע מצטער כרשע, אלא כמאמר. אדם שאומר, אני מוכן לקחת סיכון, אז אם שאלתי פה, זה תמימות? הוא באמת הולך בתמימות לשם, לשום כוונה רע? זו היתממות או רצון לחטוא? המדרש אומר, הוא הולך מתוך רצון לחטוא. כן, הוא רוצה לחטוא. אני חושב שבפשט עולה, הוא מתאמן. נו באמת, אתה תלך לגור שם, לא תושפע? הוא אומר, כן, אני אכל גובו לא תושפע, אני אכניס אורחים בסדום. אני אכניס אורחים בסדום. זה כלכלה ועד סדום. התורה מקדישה עד סדום. נכון, נכון. אז זה לא מסתדר עם הרשפיקה. לא, אבל אני חושב שהתורה מאוד מאוד מדגישה, שהוא עוזב את אברהם, הוא עוזב את מה שאברהם מייצג, הוא הולך למשהו אחר. האחר הזה, בהבנתי בפשט, הוא לא רשעות, אלא... אני רוצה יציבות כלכלית גם במחיר שהשכן שלי זה סדום ולא אברהם. אבל אני אשתדל להיות בסדר. הוא לא הולך כי הוא רוצה את השכנות של סדום. הוא הולך למרות, נכון, אז אנשי סדום שם, אני אסתדר, אני אתגבר, אני אשמור על עצמי. לא מקבל למטר השמיים תשתי מים. אבל במידה אחרת, עוד שהגן שמה אומרים שם, הוא נכשל בסדום בהכנסת האורחים שלו. תפיסתו, מה זו מסירות לאורח, התאבטה לחלוטין. כשאנשי סדום אומרים, הוציאים אלינו ונדעה אותם, את האורחים, ואתה אומר, רגע, אני אברהם אבינו, אני מכניס אורחים, מסירות נפש, אני עשה אורחים, קחו את הבנות שלי, תאנסו את הבנות שלי, רק אל תאנסו את האורחים שלי. או, רגע, סליחה, התבלבלת מה זו הכנסת אורחים. אז אתה רוצה להמשיך את דרכו של אברהם. הוא לא, שוב, אני אומר, הוא לא הלך לשם מתוך רישות, אני חושב, בפשט. אבל זו התעממות, שאתה יכול לחיות ליד אנשי סדום, ולשם מתלמידיו של אברהם אבינו. זו התעממות, זה סיכון. המדרש הקצין את זה. המדרש כדרכו גם הרבה פעמים על שם סופו רואה כבר את תחילתו. אבל אחרי שהמדרש הזה לא נובע רק, כיוון שבסוף סדום, לא גר בסדום, אז כנראה שהוא רשע מההתחלה. בפסוקים האלה יש אמירות מאוד ברורות על ההחלטה שלו, לשים את הרכוש בראש סדר עדיפויות, בתקווה שלא יהיו מחירים בזה. עכשיו, אז נסכם את זה ונעשה הפסקה קלה רק, אני חושב שלוט, כמו קין, אבל לא כמו קין, הוא גם שם את הרכוש בראש, ויפשילו באברהם ולא באלוקיו, שהמדרש אומר, זה מאוד קיצוני, שהוא לא רוצה לא את השם ולא את אחיו אברהם, הוא בהחלט אבל שם אותם בתחתית סדר העדיפויות ואת הרכוש בראש, לא בקיצוניות של קין, לוט לא הלך לרצוח אף אחד בגלל הרכוש. לוט לא הקריב קורבן בזוי להשם בגלל הרכוש. אבל אם אני צריך להכריע איפה אני גר, לא עם אברהם שמייצג את הקדוש ברוך הוא, זה גדול עליי, לא עם אחי אברהם, אלא ליד סדום, רעים וחטאים להשם, אלה השכנים שלי ואני אהיה בסדר.
אז קרבנו פה בין הפשט לדרש, ושוב אני אומר, אין לי אינטרס תמיד לקרב בין פשט לדרש. זה לא אינטרס, יכול להיות שהם דברים הפוכים לגמרי, לגיטימי. במקרה הזה אני חושב שהם הרבה יותר קרובים ממה שהם מצטיירים בשלב ראשון, ובזה בעצם סגרנו את נקודת המוצא, נאמר ככה, את שני השלבים הראשונים בסיפורם של אברהם ולוט. אמרנו, יש 5 מערכות בסיפור, ראינו את ההליכה המשותפת, ראינו את הפרידה, שהיא על רקע ערכי, הם לא יכולים להיות יחדיו, כמו שהדגשת, היחדיו הזה לא מסתדר, ולוט בוחר להתנתק מאברהם. השלבים הבאים, מלחמה שסדום לקחים בשבי, אברהם מציל אותו, חורבן סדום ועמורה, וכולי, את זה נראה בעוד 5 דקות, אז בואו ניקח 5 דקות הפסקה, להתעבר כל אחד במקומו. מהבית, מה שאלתם? מישהו רק יאיר משהו שם מקודם, תוך כדי הפסקה נשנה? למטר השמיים, תשתה מים, זה הנושא המרכזי שבין לוט לבין אברהם בשלב הזה. כן, כן, נכון, אז אני אזכיר את זה. אמונה, אמונה, אמונה. כן, כן, נכון. אם אתה לוקח למשל את הפגישה שלך, אני כן עושים בהגדרה במקומות של סיכון. נכון. בדיוק עבור הפגישה. נכון. בצליחות למה, ומצליחים משום מה. בסדר, אבל מכאן ועד הפגישה השלילית כלפי נור, אתה מסתכל על... אבל אני אגיד לך, אני חושב שהסיבה וההבדל בין לוט לבין חב"ד, זה שחב"ד לא הולכים לבנקוק בשביל כסף. ואומרים, אבל אני אשאר דתי. הם הולכים לשם בשליחות רוחנית. וכשאתה הולך בשליחות רוחנית, זה מנוע פנימי מדהים. אם זה להרוויח בדרך בסדר, אבל זה לא, המטרה היא ללכת להרוויח. הוא אומר, ואני אסתדר מבחינה מוסרית ודתית, ואומר, אני אשתדל יותר, הוא באמת משתדל, הוא באמת רוצה להיות בסדר. אבל זה לא הולך. גם, נכון, הכותרת שאתם רואים כרגע היא לא טעות. מלחמת העולם הראשונה. מה לנו בלימוד ספר בראשית ולמלחמת העולם הראשונה? אז האמת היא, שנקודת מבט של העת החדשה, מלחמת העולם הראשונה, הייתה ב-1914. אבל בתנ"ך יש מלחמת עולם. 4 המלכים נגד 5 המלכים. זו בהחלט מלחמת עולם. וכשלימדתי לא פעם את זה ילדים צעירים, אז ביד אמרו, חמש נגד 4, זה לא כוחות. 5 ינצחו. כי הם חשבו שהחמש נגד 4 זה ככה. 4 ו-5, 5 יותר מ-4. אבל הם צודקים שזה לא כוחות, רק בכיוון ההפוך. ולמה? כי 4 המלכים זה 4 מלכים של מעצמות. 5 המלכים הם מלכים של ערים. סדום זו עיר, עמורה זו עיר. כל אחד מאלה זו עיר. אבל אמרפל מלך שנער, או כדורלמור מלך אילם. אילם ושנער אלה מדינות, זה בבל, אזור בבל. אלה מדינות. אז 4 מלכי מדינות מול 5 ראשי ערים, זה באמת לא כוחות. לטובת 4. אז בואו ניכנס רגע למלחמת העולם הראשונה הזו ונבין מה קורה. 4 מלכים יוצאים למסע מלחמתי, הם בעצם משתלטים על אזור ארץ ישראל, צריך לשלם להם מיסים, ושם מופיע ש-12 שנה עבדות כדור לעומר, וב-13 שנה מרדו. כלומר, בשנה 13 התחיל מרד. מרד הקבלה, הפסיקו לשלם מיסים. אז מלכי אזור סדום הפסיקו לשלם מיסים לאותם 4 מלכים רחוקים, בתקווה שהמלכים הרחוקים האלה, עד שישמעו שהפסיקו לשלם מיסים, ועד שהם יבואו, זה ייקח זמן, ואולי הם לא יבואו, ואולי נסתדר, אבל 4 המלכים הגיעו. למסע עונשין. אז הם מגיעים לארץ, והם מקים את כל מי שמקים שם, ואני מסתכל כרגע בפרק י"ד, פסוק ח', אני מתחיל משם, ויצא מלך סדום ומלך עמורה, שהוא פרק י"ד, פסוק ח', ויצא מלך סדום ומלך עמורה ומלך אדמה ומלך צבוי ומלך בלע יצוע, ויערכו איתם מלחמה בעמק הסידים. יש מקום בארץ שנקרא עמק סידים, היום לא. מה זה עמק הסידים? זה ים המלך, היום זה ים, פעם זה היה עמק. אז זו שאלה מעניינת, אבל
בכמה מקומות בתנ"ך אנחנו רואים שים המלח די התייבש, נשארו שם בולענים, בארות חמה, כפי שמופיעים בפסוקים הבאים, נשארו שם כנראה כמה בריכות קטנות, אבל זה כבר לא ים, זה עמק. זה גם דבר ידוע במחקר הגיאוגרפי, שים המלח, התהליכים שמתרחשים בו הם לא רק בגלל מפעלי ים המלח, אלא לאורך ההיסטוריה. יש גאות ושפל בצורה קיצונית מאוד, יש תיאור של מסעות שבהם חצו את ים המלח על גבי גמלים. הגמלים הלכו בים, חצו את הים. היה כל כך רדוד, אפשר היה לחצות אותו בהליכה של גמלים. בכל מקרה כאן זה עמק. אז הם נלחמים נגד ארבעת המלחים שמופיעים בפסוק ת' ופסוק י' אומר, והם מקסידים בארות חמר, והאנסו מלך סדום והאמורה והיפלו שם על איזשהו בולען אולי, והנשארים הרה נסו, ויקחו אותם ארבעה מלכים, את כל רכוש סדום והאמורה, ואת כל אוכלם וילכו, ויקחו את לוט ואת רכושו בן אחי אברהם וילכו, והוא יושב בסדום. רגע, יש פה חידוש. איפה הוא יושב? בתוך סדום כבר. אם בהתחלה כשהוא עזב את אברהם ויהל עד סדום, פה התורה כבר אומרת, הוא יושב בסדום. כן, הרחבה קהילתית. כן. עכשיו, כן, הוא בסדום. עכשיו אני אומר, אני חושב שזה הכרחי לומר את זה, כי באמת המילים האלה, הוא יושב בסדום מיותרות לגמרי. זה נאמר בפרק הקודם, שהוא שם, לא? בלי שיכתבו והוא יושב בסדום, הייתי מבין שמה? המסע המלחמתי באו, לקחו את כל מי שבאזור, גם את מי שויהל עד סדום ולא נכנס פנימה, והכל טוב ויפה. אין כאן בעיה, לא צריך לכתוב את זה, אלא אם כן משהו השתנה, ואכן זה השתנה. וקודם עד סדום, עכשיו הוא יושב בסדום. ויבוא הפליט ויגד לאברהם העברי, והוא שוכן בלוני ממרי האמורי, אחי אשכול, ואחי הנר, והם בעלי ברית אברהם. וישמע אברהם כי נשבע אחיו. אחיו? טעות. לא אחיו, אלא? אחיינו. אז למה אחיו? אם אסתר, אם שרי היא עסקה בת הרן, אז הם גם גיסים. נכון? נכון? אז הוא שומע כי נשבע אחיו. אחיו פה, שתי אפשרויות. או שאחיין, זה גם אח בלשון התנ"ך, כי בתנ"ך אין מילה אחיין, המילה אחיין לא קיימת בתנ"ך. אז יכול להיות שמכל מר אחיין אומרים אח, ויכול להיות שהכוונה היא אחי במובן הרגשי, הוא מרגיש, זה אח שלי. אח שלי נלקח בשבי. יש לו התחייבות כלפיו. מה? יש לו התחייבות כלפיו. יש לו מחויבות כלפיו, את אומרת, כן? אבל המחויבות לגמרי, הוא עזב אותו. זה מחויב כלפיו? עדיין. עדיין. בסדר? נדבר על זה, נראה את הרמב"ן בהמשך על זה. על שאלת המחויבות. בכל מקרה, אברהם שומע כי נשבע אחיו, ונשים לב שפה התורה משנה ממה שנאמר לפני שני פסוקים. לפני שני פסוקים היה תיאור עובדתי. התיאור העובדתי היה, ויקחו את לוט ואת רכושו בן אחי אברהם. זה תיאור של העובדה, הנתון. אבל כשזה מתואר מנקודת מבטו של אברהם, בפסוק י' ד', זה אחיו. זה נקודת מבטו הסובייקטיבית, זה אח שלי. ואז, וישמע אברהם כי נשבע אחי, וירק את חניכיו ולידי ביתו 18 ו-300 וירדוף עד דן, ויחלק עליהם לילה הוא בעבדה ויקם, וירדפם עד חובה אשר משמאל לדמשק. משמאל, כלומר, היינו כבר מצפון. אז המרדף ממשיך עד חובה שהיא מצפון לדמשק. ויישב את כל הרכוש, וגם את לוט אחיו ורכושו השיב, וגם את הנשים ואת העם, את הכל הוא מחזיר. ויצא מלך סדום לקראתו, אתה אומר סדום יוצא, חילצו אותו מתוך הבארות החמר האלו, והוא עכשיו יוצא לקראת אברהם, שחוזר עם כל אנשי סדום והרכוש שלהם. אם אומר סדום, אולי זה כבר באמת, בחור מתי אחר. לא היה כל כך הרבה זמן, לפני רגע היה מלך, וכתוב שהוא לא מת, כתוב שהוא נפל לבור. נפל לבור, גם תפוט. יכול להיות, אבל אני לא חושב שהיה מי שיבחר מלך חדש. העם נלקח בשבי.
יש פליטים פה ושם. אני מניח שזה אותו מלך. למה אברהם רץ הרדף אחרי מה דן? דן זה הרי מאוד מאוד בצפון. כן, גם הבקשה, זאת אומרת, הבקשה של המלך, זאת אומרת, מידע הזה שהוא המלך. לא משהו חדש, כן. מה מישהו יוסיף שם? למה הוא רדף איתם עד דן? דן זה הרי מאוד מאוד צפונה מהמקום. נכון, כי ארבעת המלכים, הם בדרך חזרה לשנער, לעילם, לבבל. הדרך לשם היא צפונה עד החידקל, ואז דרום, על אורך הפרטו החידקל. אז הם בבריחת צפונה, אברהם רודף אחריהם למקום שבו הם נמצאים. וזה המסלול, נכון, שהם גם באו בעבר מרוכזים, נכון? דרך הסהר הפורה. לא הליכה אי אפשר, תשאר מזרחה, מתים די מהר שם במדבר ירדן, במדבר בין ירדן לעיראק, אין שום דרך לשרוד שם בעולם העתיד. אז אברהם מחזיר את זה, ויצא מלכתו לקראתו, אחרי שובו מהכותת גדול עומר ואת המלכים אשר איתו, אל עמק שווה הוא עמק המלך. זאת אומרת, הוא יצא לקראתו, ומה? מה הוא רוצה? למה הוא יצא לקראתו? להגיד לו תודה. איפה זה כתוב? אז כרגע האמת היא לא כתוב למה. יש כאן פסוק שלם שמתאר את יציאתו לקראתו, ועכשיו פתאום זה נקטע על ידי מלך אחר, מלכי צדק מלך שלם. הוא עושים לב, הוא יוצא לקראתו. אבל מה, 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 הגיוני לומר תודה, כן, אבל לא כתוב מה קורה ביניהם. ועכשיו פתאום מלכי צדק מלך שלם, מלך חדש. לא אחד מארבעה, לא אחד מהחמישה, זה מלך עשירי פה בסיפור, הוא פתאום מתערב בסיפור. פסוק י' ח', ומלכי צדק מלך שלם הוציא לחם ויין, והוא כהן לאל עליון. מה זאת אומרת כהן לאל עליון? יש כאן מלך שהוא כהן לאל עליון, כלומר יש תפיסה שיש אל עליון בעולם, זה מעניין. לא ממש תפיסה של אל אחד, אבל יש ריבוי אלים, ויש איזה אל שהוא עליון מעליהם. ואותו מלך הוא כהן לאל העליון הזה. והוא המלכי צדק מלך של שלם, שהיא ירושלים. ואיך יודעים שירושלים היא שלם? והיא בשלם סוכו ומעונתו בציון, כך כתוב בתהילים. ציון ירושלים, שם התקבולת בפסוק. שלם זו ירושלים. יש כאן מלך ירושלמי, הרבה לפני דוד המלך, שמאמין באל עליון. הוא לא סתם מאמין בו, הוא כהן לאל עליון, הוא מאוד מאוד מעריך את אברהם אבינו. בואו נראה מה יש לו לומר על אברהם. אז רש"י אומר שזה שם. נכון, רש"י אומר שזה שם, כן? אז הוא מוציא לחם ויין, ויברכהו ויאמר, ברוך אברהם לאל עליון קונה שמיים וארץ. וברוך אל עליון אשר מגן צריך בידיך, מגן כלומר נתן, הוא הסגיר את צריך בידיך. ויתן לו מעשר מכל. מי נתן מעשר למי? אברהם לכהן. אברהם לכהן נותן מעשר. למי נותנים מעשר? לכהנים. אצלנו נותנים תרומה לכהן. לא מעשר, אבל בסדר. את המעשר נותנים ללוי בהלכה. אבל אולי אברהם נתן לכהן? זו אפשרות אחת. אמרת מחלוקת. המחלוקת בראשונים כאן, אולי מלכי צדק מלך שלם נותן לאברהם מעשר. ממה? מכל, מה זה מכל? מכל מה? מכל מה שהיה לו. אולי, מכל מה שהיה למי? למלך? מכל השלל. שלל של המלחמה. אולי מהשלל. העצמאים, מה פתאום מהשלל? השלל אצל אברהם כרגע. אז מה, יש כאן מחלוקת בחטא בעניין הזה. אני נוטה יותר באמת לכיוון שאברהם נותן למלך, לכהן, מעשר. הנושא מתחלף כאן, ויתן לא מעשר מכל, מי זה ויתן? הפועל הקודם היה ויברכהו, ויומר, שזה המלך, ואז ויתן, אתה אומר, זה נשאר אותו נושא, זה המלך נותן, בהחלט ככה חלק מהראשונים מבינים, אבל מצינו שיש חילוף נושא, במיוחד שדובר על אברהם עכשיו, המלך דיבר על אברהם, אז קורה שהנושא מתחלף לאדם שדובר עליו, ואם הוא מכונה כהן, הגיוני לתת לו את המעשר. אני חושבת... כך או כך, לא נכריע מי נתן למי את המעשר,
אבל יש כאן התרחשות שדורשת הבנה. אני רוצה רגע לראות את הפסוקים כאן, לראות אותם בצורה של מבנה חיאסתי מה שמופיע. כלומר, בצורה של מספרים כאן, זה מופיע גם על הדף אצלכם ככה, אני רק אצבע בצבעים. הסיפור מתחיל בפסוק י"ג, כי עד פסוק י"ג זו בעצם המלחמה שלא קשורה לאברהם, יש שם מלחמה, מלחמת העולם, בין ארבעה לבין חמישה. זה הסיפור עד פסוק י"ג. י"ג פתאום אברהם נכנס לסיפור. מכאן עד סוף הפרק זה סיפור שעומד בפני עצמו, כהמשך לסיפור הקודם, אבל הוא בפני עצמו. זה פותח בזה שלאברהם יש בעלי ברית. ממרא, אשכול, ענר, הם בעלי ברית אברהם. והם יוצאים למרדף ויחלק עליהם לילה, הם מתפצלים לכוחות שונים בלילה ותוקפים. סוף הסיפור הוא, נגיע למיד לתוכן שלו, אבל שוב מדובר על מים כאן, ענר אשכול וממרא, שלוקחים את חלקם, איזשהו חלק שלהם. גם מקודם ראינו את ענר אשכול וממרא, שמסייעים לאברהם, וכאן בסוף הם מקבלים את שכרם. הם מקבלים למשל את שכרם על כך שסייעו לאברהם, והפועל לחלק במשמעות קצת שונות מופיע בשני המקומות. בזכות זה שהם נחלקו, התפצלו בקרב, הם זורחים לחלק מהשלל. אז זו הקבלה בין ההתחלה לסוף, משהו שסוגר מעגל. שתיים מול שתיים זה העיסוק ברכוש. שתיים הראשון, פסוק תזיין, וישב את כל הרכוש, וגם את לוט אחיו ורכושו השיב. אברהם השיב את הרכוש. השתיים הבא מסביר לנו מה זה להשיב רכוש. כי על פניו הפועל להשיב לא רלוונטי שם. אם אנחנו עוסקים בכללי העולם העתיק, בעולם העתיק של מי הרכוש? המנצח. מי שניצח הרכוש שלו? אברהם, ארבעה ניצחו את החמישה, הכל שלהם. אברהם ניצח את ארבעה, הכל שלו. אז בעצם זה לא וישב את הרכוש, אלא ויקח את הרכוש שהיה צריך להיות בעולם העתיק. עכשיו אברהם לוקח את הרכוש ואת האנשים הם עבדים שלו. זה מה שאמור היה להיות. אבל לא, כתוב הישב, כי אברהם לא בא לקחת את זה לעצמו. הוא בא על מנת להשיב את זה. עכשיו, כשהוא בא להשיב את זה, ראינו שמלך סדום יוצא לקראתו. עכשיו, למה מלך סדום יוצא לקראתו? כי מלך סדום, אני חושב, באמת רוצה לראות אם אפשר בכל זאת, בניגוד לכללים, לקבל משהו. הוא רוצה להיות מלך. אין לו כרגע על מי למלוך. כי אין לו עם. העם נפל בשבי ארבעה, ואחריו הם בשבי אברהם, הם שייכים לאברהם. וגם אין לו כל כך קרקע, כי בעצם אם אברהם ניצח אותם, אז גם האזור שם שייך לאברהם. אז הוא יוצא לקראת אברהם, והוא לא אומר מילה. בשלב הראשון. פסוק שלם מתאר את יציאתו לקראת אברהם, ולא כתוב למה. לא כתוב למה, הוא יוצא לקראתו בניסיון לגשש, לראות, אולי אני ארוויח משהו פה בכל זאת, אולי אני איכשהו אחזור להיות קצת מלך, בוא נראה מה קורה כאן. הוא יוצא לקראתו בשתיקה. ואז הוא שומע את מלכי צדק מלך שלם מדבר, שמוציא לחם ויין והוא כהן, ובהקבלה לזה, ויתן לו מעשר מכל, המלך מוציא יין לקראת אברהם, אברהם בא אליו עם מעשר. אני חושב שזו הכוונה כאן, שזה מה שעולה מהמבנה. הוא מוציא לקראתו והוא נותן לו. אבל במרכז יש את האמירה הברורה של המלך, שהמלך בא ואומר, מלך ירושלים, מלך שלם, בא ואומר, אני רואה משהו מאוד עמוק כאן. האנשים הרגילים רואים כאן מלחמה. ובחדשות למחרת בבוקר ידווחו שהיה מהפך במלחמה. כי בהתחלה ניצחו ארבעה את החמישה, ואז בהפתעה אברהם ובעלי בריתו ניצחו את הארבעה. ידווח על מהפך מלחמתי. אומר מלכי צדק מלך שלם, אני רואה פה משהו אחר. אני רואה פה איזה אל עליון, ברוך אברהם לאל עליון. ברוך אל עליון אשר מגן צריך בידיך. מלכי צדק מלך שלם כנראה מכיר את אברהם שהולך הלוך ונסוע בכל האזור שם.
אולי אפילו הוא למד מאברהם על אמונה באל עליון, אני לא יודע, אולי הוא הגיע לזה מעצמו. מלכי צדק, יש כאן מלך של צדק. ירושלים גם נקראת עיר הצדק. ברור שיש כאן דמות, ובעיניי זו דמות פלאית שכזו, שבתוך העולם העתיק הוא צץ כאן ועולה כאיזשהו ביטוי למשהו עליון, שעוד לא ברור מה זה, זה עוד לא, זה שלם, זה צדק, מה? ברור שזה לא אותו אל עליון, כפי שאברהם היה יחידלי בעולם. אז בוא נראה מה אברהם חושב על מה שאתה אומר. לא מסכים. אברהם מסכים ומחדד את דבריו של מלכי צדק, כי הוא לא לגמרי מסכים איתו. מיד נגיע לזה. אבל אותו מלכי צדק נותן פה איזשהו כיוון ראשוני בראשיתי כזה של ירושלים כצדק, כאמונה, לא ברור מה זה, זה משהו מאוד ראשוני, יגיד דוד המלך, יבסס את הכל. אבל הוא בא ואומר, אני רואה פה את אל עליון, ככה הוא רואה את התמונה. ואז אני חושב שקופץ מלכי צדק, בתהילים, לא יודע. כן, ברוך אל עליון, אם יש לנו קטע שכתוב ברוך אל עליון, אני לא יודע. אפשר לדאוג, יכול להיות? בהחלט. עכשיו, קופץ מלכי צדק. לא, קופץ מלך סדום. ולמה אני אומר, מה? קופץ מלך סדום. מלך סדום, כן, קופץ מלך סדום עכשיו. למה אני אומר קופץ מלך סדום? כי אברהם בפסוק הבא כפת רוצה לענות למלכי צדק. נכון, מלכי צדק אמר, ברוך אברהם לאל עליון, ובסוק הפת, אברהם עונה לו, והם אברהם מלך סדום, הרימות ידי אל השם, אל עליון קונה שמיים וארץ. אברהם עונה למלך סדום וביחד למלכי צדק, הוא עונה לשניהם. אבל לפני שאברהם מספיק להגיב לברכה שהוא קיבל, מלך סדום קופץ ואומר, תן לי הנפש והרכוש כך לך. אומר מלך סדום, יש פה איזה אדם עם אמונה, אני צריך לשחוק ממנו איזה משהו. ממנו אני צריך להוציא משהו. כי הוא שומע פה דיבורים על אמונה, והוא בחוש העסקי שלו, כבר קולט שאולי אפשר להוציא משהו מאברהם. אז הוא אומר, תן לי הנפש, הרכוש כך לך, תשמע, אני לא דורש ממך, הכל אברהם, עבדת קשה, נלחמת, מגיע לך, זה שלך. תחזיר לי את האנשים, בבקשה, שלי על מי למלוך. הוא מופתע מאוד מהתשובה של אברהם, מה התשובה של אברהם? קח את הכל, הכל! ויאמר אברהם אל מלך סדום, הרימות ידי אל השם אל עליון קונה שמיים וארץ. שוב אל עליון, אבל אברהם מוסיף מילה אחת, מה הוא מוסיף? השם אל עליון. הוא אומר, המלכי צדק מלך שלם אולי לא יודע איך להגדיר את זה במילים בדיוק, מי זה האל עליון הזה? אברהם אומר, זה השם אל עליון. קונה שמיים וארץ. אם מחוץ והצרוך נעל, אם כך מכל אשר לך, ולא תאמר, אני אשרתי את אברהם. אברהם בא ואומר למלך סדום, וואלה, תפסת אומץ לבקש איזו בקשה קטנה. אתה מקבל את הכל. אני לא יצאתי למלחמה בשביל לעשות כסף. למה יצאתי למלחמה? אח שלי. וישמע אברהם כי נשבע אחיו. אח שלי בשבי? אני יוצא למלחמה להציל אותו. לא בשביל רכוש. שחררתי את כולם, כולם הרוויחו בזכות זה שלא היה בשכנותכם. אז כולכם הרווחתם. אבל אני יצאתי בשבילות, לא בשביל להרוויח. לא חיפשתי טרף קל לעשות את הקופה שלי. רציתי להציל. ומה שמניע אותי זה אל עליון. זה השם אל עליון. זה מה שמניע אותי. שהיה מצוינת, מפורו אברהם כן קיבל כסף, והוא לקח את זה והלך עם זה. ואני חושב שיכול שאברהם במידה מסוימת, משנה את דעתו, ואומר, אני לא לוקח כסף שכזה. יפה, נגיע על זה מיד. יכול להיות שאברהם שינה את דעתו כאן, או יכול להיות שאברהם חושב שזה סוג אחר של כסף. הכסף כאן של שלל, אם הוא לוקח אותו, זאת אומרת שאברהם בא ואומר, יצאתי למלחמה בשביל הכסף. זה ככה אנשים יבינו אותו. כך יבינו אותו. כשהוא עוזב את פרעו ומקבל כסף, זה פיצוי. זה פיצוי. פיצוי זה דבר יותר לגיטימי. אברהם פה לא מציג גישה
שכסף זה פסול. מציג גישה שיש כסף מלוכלך. כסף מלוכלך זה פסול. אבל יש כסף שהוא ראוי. אדם שמקבל פיצוי עבור עוול שנגרם לו, לגיטימי. זה מה שאברהם קיבל מפרו, הוא גם יקבל זה מוכר יותר מאבי מלך. אבל, אתה נוריד את פרו, נכון. עכשיו, אני חושב, יכול להיות שאולי יש איזשהו שינוי אצל אברהם, כאן, אבל גם אם זה לא שינוי, זה כסף אחר. עכשיו, כאן, אברהם בא ואומר, אני לא לוקח כלום על שום דבר, בלעדיי. חוץ ממני, רק אשר אכלו הנערים, וחלק האנשים אשר הלכו איתי, הנער אשכול וממרה, הם יקחו חלקם. אברהם פה נשאר מלמד לקח מדהים לדורות. אומר אברהם, יש את חוקי העולם העתיק, החוקים מאוד ברורים, מי שניצח הכל שלו. אני מחמיר על עצמי. אני מחמיר, לא רוצה לעבוד לפי החוקים האלה. יש לי השם אל עליון, יש לו חוקים אחרים. אז גם אם חוקי המשחק פה הם שהכל שלי, אני לא לוקח את זה. אבל, מה אם הנער אשכול וממרה? אני לא יכול לכפות עליהם את החומרה שלי. הם יצאו למלחמה, הם ידעו שמי שמנצח מרוויח, לגיטימי, אלה החוקים, הם ייקחו חלקם. אני מחמיר על עצמי, אני לא מחמיר עליהם. אפשר שזו גם אמירה נפלאה ומרתקת של אברהם. בסיפור הזה אברהם פה בעצם מציג לנו של דבר מרתק על סולם ערכים. שוב עולה פה שאלה של רכוש ושל אמונה בהשם אל עליון קונה שמיים וארץ, ושאלה של אחווה, ואברהם אומר הרכוש בתחתית. מה נמצא למעלה, מה הדברים המשמעותיים? שם אל עליון קונה שמיים וארץ, ואח שלי, שנלקח בשבי. והרכוש, עזוב, לא בשביל זה יצאתי להילחם. אברהם פה הופך את הפירמידה. אבל מישהו אחד חסר פה, כל הסיפור. איפה לוט? איפה לוט כאן? אבל הוא מוזכר פה, וגם את לוט אחים ואת רכושו השיב. אבל תראו, מלכי צדק בר שם יוצא לקראת אברהם עם לחם ויין, מלך טוב יוצא לקראת אברהם, ואיפה לוט? פעם אמרתי, אתם צריך לעשות ציור כזה, כמו ספרי ילדים, לחפש את הילד שמסתתר באיזשהו מקום שם, לצייר את כל השבויים שחזרו, והמלחמה, ומלך טוב, ומלכי צדק בר שלם, איפה לוט? איפה הוא? הוא פה, הוא פה באיזשהו מקום, הוא חזר לסדום, אנחנו פוגשים אותו בעוד כמה פרקים בסדום, שוב. הוא לא התעדה. שיבוא לאברהם, יגיד לו איזה תודה קטנה, שנראה משהו מתרחש ביניהם, כלום. שזו שתיקה רועמת של התורה. הרי זו שאלה, בוא נשים, זו שאלה שנובעת ממה שלא כתוב, לכן עכשיו שלרוב לא שואלים אותה. אבל היא זועקת מהכתוב. איפה לוט? אבא שלא תבוא וישתח הוא אפה וארצה, מחבק אותו, אומר לו משהו. מה לא חשוב? אולי זה הזדמנות גם. בוא נאמר ככה, אולי איפה הייתה אפילו עכשיו הזדמנות שלא לבוא ולומר, האמת היא, אברהם כל כך מסור אליי, אולי אני אחזור אליו. הרב, הרב. עוד שאלה, יש מה אתה שואל כרגע, מה אתה שואל, כן? לא, היה צריך להיפרד מאברהם, כיוון שהמדרש שלו, אנחנו יודעים שלא התייחסו אל לוט כאל היורש, אבל היורש צריך להיות מצחק, ולכן הם צריכים להיפרד. לא, את זה אתה יודע מההמשך, את זה אתה יודע מההמשך, לוט לא יודע את זה. לוט בחר להיפרד, לא, התורה חייבת להכניס, אם לא תעשה מה שאמר משהו, בוא נפגוע, בוא נראה. זה רגע דרמטי, משהו מתחבר, אבל אין שום חזרה. רגע, הייתה פה שאלה בזום, מישהו רצה לשאול? פסוק תזיין, כתוב
הוא השיב גם את לוט, את הרכוש וגם את לוט, אחיו ורכושו השיב. בעצם השיב את לוט לסדום, למלך סדום, זה המשמעות. הוא השיב אותו מדמשק, חזרה לאזור שלם, ירושלים לא, אולי, לביקה שם. הרב אמר שלא כתוב ויקח, כי זה השיב בהמשך למה שמלך סדום ביקש ממנו, והוא השיב לו את הכל, אז הוא השיב לו גם את לוט. נכון, אבל הוא לא, מה זה השיב את לוט? למה לא כתוב שלוט מחבק את אברהם? אומר לו תודה, משתחווה אליו, משהו. אולי הוא לא אמר לו תודה. זה בדיוק כאן, הוא לא אמר תודה, הוא לא אמר כלום, הוא שתק, לא תתעלם. זו הבעיה פה. לא נפגש עם אברהם, כבר כשהוא בא להציל אותו. כן. זה לא כמו פה, אז כאן, וישב את לוט, ויפול לאפיו, וישתחו, משהו שיהיה כתוב פה. זה אז לפני, באיזשהו, לא אכפת לי איפה, שיהיה משהו. לא הוא צריך, אנחנו צריכים, אנחנו צריכים לדעת שלוט אולי, אולי משהו חוזר כאן. לא, הוא לא נפרד מעלה במובן הזה, הוא אמר לו שמאל וימין ולא תבחר מזרחה. אני לא יודע מה הוא ידע, אברהם לא נפרד במובן של פרידה טוטלית, זה לא הייתה כוונתו של אברהם שם. אני לא חושב שזה הייתה כוונתו. בכל מקרה כאן אני חושב שזה רגע טרגי, זה רגע טרגי. אז בואו נעבור להפיכת סדום, בואו יאללה לשם. עכשיו בואו נשים לב. סיימנו בזה את, את מערכה שלוש בין אברהם ולוט, את ההצלה מהשבי. והיא מסתיימת עכשיו ברגע טרגי, שהיה פה סיכוי לאחדות מחדש, ואם לא לאחדות, לפחות לתודה, למשהו, שתיקה רועמת. בואו נעבור עכשיו לפרק י"ח. בפרק י"ח, או נאמר כך, קודם כל רק רציתי לסרטט פה ככה כסיכום, את מה שאמרתי כבר מקודם, את המשולש ההפוך. שהרכוש והקניין מבחינת אברהם בתחתית, ולמעלה זה גם הקדוש ברוך הוא. הרימות ידי אל השם אל עליון, וישבה אברהם כי נשבע אחיו, ותלות אחיו ורכושו השיב, וגם האמירה, נרוש כל מרים יקחו חלקם, זה הבן אדם לחברו. זה עומד בראש, זה יותר חשוב מהרכוש, זה יותר חשוב מבחינת אברהם. הם יקחו חלקם. אבל עכשיו אנחנו מגיעים לתפילה, על סדום. תראו, התפילה הסדום היא תפילה, שגם שם עולה השאלה ששאלתי מקודם, איפה לוט? לוט לא מופיע בתפילה על סדום, רבותיי. על מי אברהם מתפלל? אולי יש 50 צדיקים, או 45, או 40, 30, 20, 10, אין 10, אברהם חוזר הביתה בדיכאון. מה עם לוט? תבקש עליו. תתפלל על לוט, שהשם מציל את לוט משם. אנחנו נתפלל עליו. לא, הוא חלק מסדום. מה? הוא כולל אותו, עכשיו הוא מבין שהוא נמצא שם, והוא חלק מהם, וכשהוא מתפלל, הוא מתפלל על כולם, הוא כבר אולי כבר התייאש ממנו שהוא יחזור, והוא לא חוזר אליו, זהו, הוא כבר מכיר לו אף את המסורה הזאת. לוייהל עד סדום, הוא בחר פעם שנייה, ואז הוא עבר אל תוך סדום באיזשהו שלב, כמו שהיה כתוב, והוא עכשיו בוחר בחירה שלישית לחזור לסדום, כשיש לו את האופציה ללכת לאברהם בכלל. וסיבה טובה ללכת לאברהם, שמסר את נפשו עבור. והוא בוחר שלא, והוא חוזר לסדום. והבחירה המחודשת הזו שלא לחזור לסדום, אחרי מובילה לדבר טרגי עוד יותר מה שאמרנו מקודם. אם קודם ציינתי את הטרגדיה בכך שלוט מתעלם מאברהם, ולוט לא בא להכיר טובה לאברהם, עכשיו אברהם מתעלם מלוט. אברהם רואה את לוט כאחד מאנשי סדום, אם סדום תנצל הוא ינצל, ואם סדום לא תנצל אני לא מבקש עבורו. כן. אברהם
בסדר? אז בני הסדום אחראי עליו, ובשורה התחתונה הוא חלק מסדום, ואברהם מתעלם ממנו, הוא לא מתפלל עבורו. רב. זה הקושי פה, אני חושב, שהפוך, שאברהם מקבל את זה. נכון? אז אני אומר, אברהם לא קיבל את זה מקודם. נכון, אברהם מתייאש מזה. אברהם מבין שהבחירה שלו היא כל כך חזקה, שזהו, כן, מישהו רצה לשאול שם בבית. מזה יוצא שהוא לא נחשב כצדיק, בעיני אברהם, אחרי שהוא בחר במודע לחזור לסדום. יכול להיות. הוא לא ביקש עליו. כן, כן. עכשיו, אני חושב שאם נראה תיאור החורבן של סדום, זה עולה במידה מסוימת גם שם. הבאתי פה חלק מהפסוקים, ואני רוצה לפצל אותם בעצם. כלומר, יש איזשהו פסוקים על חורבן סדום, השם שיצא על הארץ ולא בצוערה, שהוא בורח, והשם ימטיר הסדום על המורה גוברית, והשמית השם מן השמיים, והפוך את הערים האל ואת כל הכיכר, ואת כל יושבי הערים, וצמח האדמה, ואת הבית השלום אחר, ותהי נציב מלח. והקדוש ברוך הוא מציל אותו, הקדוש ברוך הוא לא מתייאש מלהציל אותו. הוא מציל אותו. ואז ויעלות מצוהר וישב בהר ושתי בנותיו, אם הוא כירד לשבת בצוהר, וישב במערה, הוא שתי בנותיו. רגע, למה אתה לא עולה לחברון? למה למערה? למה לא גור במערה? לך לחברון, אברהם שם. הוא לא יכול, הכי קרוב, הכי מהר לברוח. המלאך אמר לו, מה? זה כמה שיותר מהר, אין מה להגיע לחברון. אני אומר, בואו נשים לב, בשורה התחתונה הבחירה שלו היא, גם לא אחרי שבוע, שבועיים או חודש או חודשיים, הוא לא הולך לחברון. זו הבחירה שלו. ומצד שני, מה קורה עם אברהם באותו זמן? ישכם אברהם בבוקר למקום אשר עמד שם את פני השם, למקום שבו הוא התפלל, וישקף על פני סדום ועמורה, ועל כל פני ארץ הכיכר, וירא, והנה עלה כיתור הארץ ככיתור הכבשן. הוא מסתכל. פה אני רוצה שלא תציג יותר אנשים מאברהם, אברהם מתווכח ולא תציג. הציג את עצמו את שתי בנותיו, כן. אבל באמת אני חושב שאברהם... את צוהר, כן, כן, כן. עכשיו, באמת אברהם יוצא ועומד שם בערי חברון שצופה על פני סדום, הוא רואה את האשן שעולה והוא כנראה בטוח שלא מת. עכשיו, אנחנו יודעים שלא ניצל, אנחנו יודעים שבאים ושחט אלוקים את ערי הכיכר, ויזכור אלוקים את אברהם, וישלח את לוט מתוך האפלה, והפוך את המשה שבה עם לוט. השם זוכר את אברהם ומציל את לוט. אז זה כאילו מחבר בין הצד הזה לצד הזה. אבל מבחינת אברהם, יש נתק. מבחינת לוט, יש נתק. הקדוש ברוך הוא עוד מחבר בין השניים, ואומר, אני מציל את לוט בזכות אברהם. אבל למה בזכות אברהם הוא מציל את לוט? מה הזכות שפה? בואו נרגע את הפרשנים כאן. הבאתי כאן שלושה פרשנים, נרוץ אותם מהר כי זמננו קצר, אבל רש"י כותב, וירא לוט, מבית אברהם למד לחזר על האורחים. רש"י עם עין טובה כלפי לוט. זה כשהוא רואה את האורחים והוא הולך לעזור להם. ההר הימלט, אצל אברהם ברח, שהיה יושב בהר, ויעתק משם ההר, ואף עכשיו היה שם יושב. רש"י ממשיך לדבר על זה, ורש"י אומר בעצם, שכשהמלאכים אומרים ללוט, תימלט להר, לאיפה, לאיזה הר להימלט? להרי חברון, לאברהם. תימלט מערבה. אבל כנראה שלוט ברח, לאיזה הר? הר הנגדים, מזרחה, לעבר הירדן. ושם הוא ברח, שם הארץ של בניו, של עמון ומואב. אז המלאך, לפי רש"י אומר לו, תברח להר המערבי, להרי חברון, לאברהם. הוא ברח להר המזרחי, ושם בניו יקימו את העם. פסוק כ"ט אומר רש"י, ויזכור אלוקים את אברהם. מהי זכירתו של אברהם על לוט? נזכר שהלוט יודע ששרה אשתו של אברהם, ושמע שאמר במצרים אחותי ולא גילה הדבר, שהיה חס עליו, לפיכך חס הקדוש ברוך הוא עליו. זה שאומר, יש ללוט זכות. עם כל הבעיות שאיתו, אומר רש"י, יש ללוט זכות על כך שהוא שיתף פעולה עם אברהם ושרה, באמירה אחותי והציל אותם. בואו נראה את הפירוש הבא, את הרד"ק. רד"ק שהוא פשטן אומר כאן משהו שקשה לי להבין איך זה פשט. ויהי בשחת. אמר זה
אחר שאמר וישכם וישקף. כלומר, ויהי בשחת, זה שהשם שיחת, הוא הציל את לוט, ההצלה של לוט נאמרת אחרי שאברהם השקיף. להודיע כי בזכות אברהם הציל האל את לוט, כי אף על פי שהיה צדיק, לא היה כל כך צדיק שינצל בזכותו, אם לא היה לו זכות לא אברהם. כלומר, הרד"ק רואה את לוט כאדם שהוא צדיק, הוא בסדר, לא צדיק גדול, שינצל בנס, אבל הצדיקות שלו, יחד עם צדיקותו של אברהם, מצילה אותו. ואתה הודיעו האל, כשהיה משקיף על פני סדום ועמורה, כדי שלא ייפול ליבו על העבלות בן אחיו, הודיעו שניצל. לפי הרד"ק, הקדוש ברוך הוא הודיע לאברהם שלוט ניצל. לא יודע איפה זה כתוב. עכשיו הוא מסתמך על סמיכות הפסוקים כאן שראינו. הוא מסתמך ואומר, וישכם אברהם וישקף, ואז ואם שחט ויזכור לוקים את אברהם וישלח את לוט. אז הוא אומר, השם גילה לאברהם שהוא הציל את לוט. זה רק לא כתוב. אני לא יודע מאיפה רד"ק לקח את זה. אבל אני כל כך מבין את הרד"ק שהוא בא ואומר, שלא ייפול ליבו עליו הלוט. אומר רד"ק, ברור שאברהם מודאג כל כך ממה קרה ללוט. אז שלא ייפול ליבו עליו, הקדוש ברוך הוא הודיע לו. אבל אני חושב שהפיע פשט, הקדוש ברוך הוא לא הודיע לו. ואברהם לא שאל. ואולי ליבו נפל עליו? אולי לא כל כך נפל עליו? אני לא יודע. רק יפה, אז בואו נראה את הרמב"ן. הרמב"ן מחבר את הדברים שאתה אומר. אומר הרמב"ן, ויזכור לוקים את אברהם וישלח את לו. עניין הכתוב הזה, כי לוט נתחסד עם הצדיק, עם אברהם, ללכת עמו לשוט בארץ באשר ילך. כל המסעות של אברהם, לוט היה איתו במסירות. אומר הרמב"ן, זו זכותו של לוט. לא רק האירוע החד פעמי שרש"י ציין, שהוא שתק, ונמנע מלגלות את האמת למלך מצרים, ששרה היא לא אחותו של אברהם. אמר, לא, זכותו היא ארוכת טווח. הוא הלך איתו לכל אורך הדרך, הוא שנאמר, וילך איתו לוט, כי לצוות שלו הלך, הוא היה חלק מהצוות שלו. לכן היה לו זכות להצילו בזכות אברהם, כי בעבורו הוא גר בסדום, ועכשיו רמב"ן לוקח עוד כיוון. ולולא אברהם עודנו היה בחרן עם מולדתו, ולא ייתכן שתבוא אל אברהם בעבור אברהם שיצא במצוות קונו. וגם זה היה העניין ששם אברהם נשו בחפו לרדוף המלאכים בעבורו. אומר רמב"ן בעצם שני דברים. הוא אומר, מצד אחד ללוט יש זכות של ההליכה עם אברהם. מצד שני, לאברהם יש אחריות על לוט. יש לו מחויבות אליו. הוא אימץ אותו, הוא לקח אותו איתו. אילולא אברהם הוא נשאר בחרן, חי חיים טובים בחרן. נכון, רמב"ן משער שהיה חייכם טובים שם. הוא אומר, אבל הוא בא עכשיו עם אברהם, הלך את כל הדרך הזו, כל השנים האלו, וטרח ועמל עם אברהם, לאברהם יש אחריות כלפיו. כן, זה אחד הגרסאות שם, כן. אז אומר רמב"ן, לכן לוט ניצל, השם זוכר את אברהם, ולא רק בזכות אברהם הוא ניצל, גם בזכות, בגלל האחריות של אברהם הוא ניצל. ולכן אברהם מרגיש אחריות כלפי לוט ויצא למרדף. ובזה אנחנו מגיעים לחמש דקות האחרונות של השיעור, לפרק האחרון בחמשת פרקי אברהם ולוט. שאת הפרק הזה בחרתי מראש לעשות בקצר צרה, כי באמת זמננו הנחתי שיהיה קצר. עם ישראל לעומת עמון ומואב לדורות. יש פה שני ציוויים מאוד מעניינים בספר דברים. ציווי לשעה וציווי לדורות. אולי בעצם שניהם ציווי ארוך טווח. ויאמר השם אליי, כך אומר משה לבני ישראל בפרק ב', אל תעצר את מואב ואל תתגר במלחמה, כי לא אתן לך מארצו ירושה, כי לבני לוט נתתי את הר ירושה. ובהמשך, וקרבת מול בני עמון, אל תצורם ואל תתגר בם, כי לא אתן מארץ בני עמון לך ירושה, כי לבני לוט נתתי הירושה. הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, כשהם עומדים להיכנס לארץ, אתם לא נלחמים נגד עמון ולא נגד מואב, הם קיבלו ירושה. זו ירושה שלהם. אל תיגעו בזה. יש גם ציווי ארוך טווח בהמשך, לא יבוא עמוני מואבי בקהל השם, גם דור עשירי לא יבוא להם בקהל השם עד עולם. הדבר אשר לא קידמו אתכם בלחם ומים וכולי וכולי,
לא תדרוש שלמה וטובתם כל ימיך לעולם. איך עומדים שני הדברים האלו זה מול זה? מצד אחד לא להתקרות בהם, לא להילחם איתם, הם קיבלו ירושה. מצד שני, גם אם הם מתגיירים, אתם לא תקבלו אותם כגרים. לא תדרוש שלמה וטובתם כל ימיך לעולם. מה קורה במערכת יחסים בין עם ישראל לבין עמון ומואב? יש כאן רמב"ן נפלא, יש גם גישות אחרות, בואו נראה מה כותב הזה רמב"ן. על דבר אשר לא קידמו אתכם בלחם ובמים, והנראה אליי כי הכתוב הרחיק שני האחים האלה, שהיו גמולי חסד מאברהם. איזה ביטוי יפה. גמולי חסד מאברהם. הם צריכים להיות גמולי חסד לאברהם, להשיב לו גמול של חסד, שהציל אביהם ואימם מן החרב והשבי, ובזכותו שלחם השם מתוך ההפיכה, והיו חייבים לעשות טובה עם ישראל, והם עשו אימם רעה. יציאת מצרים, כשעברנו לידה וביקשנו לעבור דרכם, והם סרבו, הם עשו איתנו רעה, למרות שהם צריכים להיות גמולי חסד מאברהם. ולכן, אומר רמב"ן, לא יבוא המון עם אבי ביקר לשם עד עולם. ממשיך רמב"ן ואומר לו, תדרוש שלמם וטובתם על דרך הפשט, תן לו תדרוש שלמם וטובתם כאומר, אף על פי שהם בני משפחתכם, ואברהם אביכם אהב את אביהם כאח לו, יונק שדי אמו, לא תהיו אתם לו כאחים דורשי שלום וטובה, כי הם הפרו ברית אחווה, ותהיה מופרת לעולם. והנה, השם שמר לבני לוט זכות אביהם, שליוות נביאו בדרך אשר שלחו השם, ולכן נחילה מנחלת אברהם, וניש את בניו וחטאם שלא ידבקו בישראל. כבר אומר, רמב"ן, יש כאן משהו מאוד מורכב. מצד אחד, הם קיבלו ירושה בארץ ישראל, בזכות ההליכה של לוט עם אברהם. זה שהם קיבלו את עמון ומואב כנחלה, זה אמור להיות חלק מארץ שלנו. שתי גדות לירדן. שתיהם היו אמורות להיות שלנו. הם קיבלו נחלה מנחלת אברהם אבינו, בזכות לוט שהלך עם אברהם. אבל צאצאי לוט חטאו כלפיהם. צאצאי לוט הפרו את ברית האחווה. ולכן לא תדרוש שלמם וטובתם כל ימיך לעולם. מצד אחד, זו הארץ שלהם, אסור לכם לגעת בה. אתם לא לוגעים בה, זה מדהים. כלומר, זו ארץ ששייכת לאברהם אבינו, ומי שירש אותה זה צאצאי לוט, בזכות זה שלוט הלך עם אברהם אבינו. איזו זכות יש להם? למרות שלא אחד, לוט אחר כך עזב את הכל. ולמרות שצאצא ופרו את ברית האחווה, ורגע, יש לו זכויות, על הזכויות הוא מקבל. יש לו גם חובות? הם חטאו כלפינו? לא תדרוש שלמה וטובתם כל ימיך לעולם. אבל זה לא מוחק את זכות אביהם. מאוד מורכב, מאוד אולי קשה להקל את המורכבות, את הגם וגם, אבל זה הציווי לדורות בנוגע אליהם. עברנו כאן מסע של חיי לוט ואברהם, של האחים, הדוד והאחיין, שאברהם מרגיש שהוא אחיו, רמב"ן עד כדי כך מדבר על זה, לא סתם מרגיש שהוא אח, אלא אהב את אביכם כאח לו יונק שדי אמו, זה ביטוי משיר השירים. מי יתנך כאח לו יונק שדי אמי? רמב"ן אומר, זה היה הרגש של אברהם כלפי לוט, כך הוא הרגיש. ולוט יש לו זכויות עצומות, הוא נחל נחלה מנחלת אברהם. אבל היה נתק. ולוט בחר להתנתק, ולוט בחר להתרחק. ובעקבות הריחוק של לוט בחר, בסופו של דבר בשורה התחתונה, אברהם ניתק מגע מלוט, לוט אומנם ניצל, אבל לא תדרוש שלמה וטובתם כל ימיך לעולם. אז זה מסע סביב האחווה של אברהם ולוט, בעזרת... בגלל הצאצאים, לא בגלל לוט. בגלל הצאצאים, חד משמעית. אבל מה שאני חושב זה שבפשט, מה שראינו, גם לוט בחר להתנתק. ובכל זאת השם הציל אותו. השם הציל אותו תמול שהוא בחר להתנתק. אבל לא התנתקנו לגמרי, כי עמונית מותר ומואבית מותר. עמונית מותר ומואבית מותר, ורות המואביה, מלכות ישראל ממנה. כן. התיקון זה רות. טוב, אז כל טוב לכם. כל טוב, יישר כוח. יישר כוח. כן.